ליום ככה, ליום טיול וסיור בבקעה. אני רוצה ככה לפתוח בכמה דברים טכניים, בסדר? מי שעומד, תתיישבו, אנחנו פה איזה 10 דקות, בסדר? לתחנת פתיחה. אני אתחיל בכמה דברים טכניים ואז נעבור הלאה. אז מה היום שלנו כולל? אנחנו פה נהיה בנקודת תצפית והדרכה, אחרי זה נעלה לרכבים. אני אראה לכם, האוטו שלי הוא ג'יפ רב 4, אני אהיה הראשונה, ונצא בשיירת רכבים לכיוון גבעת צלעית, שזה משהו כמו 7 דקות מפה נסיעה. בגבעת צלעית אנחנו נחנה את הרכבים מתחת לגבעה, יש כמה אופציות לחנייה, ונתחיל משם מסלול יפה יפה, מקסים, מעגלי. שלום, ברוכים הבאים. מסלול מעגלי יפהפה שאני ככה עם המון התרגשות מספרת לכם שהוא חלק, ואתם בין הקבוצות הראשונות שמטיילות אותו, הוא חלק מהשביל המזרחי שמתהווה, בעצם שביל שמחבר לנו המון המון נקודות בבקעת הירדן. אני לא סתם אומרת, השביל כבר, אם אתם מכירים את איציק בנדור, אז היינו בסיור איתו לפני חצי שנה, השביל כבר עומד ככה במשרדים של החברה להגנת הטבע ומחוז פיקוד מרכז לאישור, ואתם בין הקבוצות הראשונות ככה זוכות ככה לטייל בו. אז זוכות לטייל בו, אז זה ככה התרגשות גדולה מאוד בשבילי. מה הסימון שלו? איזה צבע? סימון שבילים? לא, יש לו איזשהו צבע, אני מקווה. זה עוד לא ברמה הזאת. אני מניחה שזה לא יהיה לו צבע מיוחד. גם יש מקומות שעוד לא מסומן בכלל. כן, יש שביל קהילתי, כאילו יהיה קטנטם, אבל... זה יהיה חייב צבע אחר. לא, של הנקודה. של נקודה. יש הסימון חדר שזה איזשהו עיגול. כן, נכון, אז לא יודע, זה לא ברמה כזאת עדיין. אנחנו עוד בשלב האישורים. מה עושים היום? בואו נתחיל בטכני. אז כמו שאמרתי, גבעת צלית, סיור מעגלי, ולאחריו נעלה שוב לרכבים וניסע למעיין חדש שנחנך פה בפסח האחרון, מעיין הדגל. הוא חלק משורת מעיינות חמים וקרים בוואדי אל-מליח. מי שמכיר, אנחנו נדבר על זה ונרחיב על זה ככה בהמשך. את היום שלנו נסיים באזור 1:30, אתם יודעים, הכל דינמי, זה ככה בגדול. מספר הטלפון שלי למי שמסתבך וכל השאר, אני אומרת עכשיו, אז בשמחה, 055-660, רשום גם, אבל... רשום במייל, אבל ככה מי שרוצה להגיד. היא הרגיזה אותי הבוקר, היא לא קוראת את המיילים שלי. 055. היא העירה לי שלא אמרתי לה שמצלמים בווידאו, אמרתי, היית קוראת את הפרופ. בסדר, עמית, הכל טוב. הכל טוב. טוב, אז דקה לפני שאנחנו נתחיל, מה זה מרכז סיור ולימוד בקעת הירדן? דקה על המרכז. מרכז סיור ולימוד בקעת הירדן היה קיים פה עד האינתיפאדה. מה הוא כלל בתוכו? הוא כלל בתוכו בית הערכה והדרכת טיולים וסיורים בבקעה. כולם מכירים מה קרה באזור, בכל אזורי יהודה ושומרון ובקעת הירדן באינתיפאדה, וזה משהו שהלך ודח. בשנה האחרונה אנחנו ככה מחזירים את המרכז לפעילות. בית הערכה היה פעיל תמיד, אתם מוזמנים לבוא עם קבוצות, עם משפחות, עושים פה גם אירועים וכל הקונספט הזה, ובשנה האחרונה ככה חזרנו עם הדרכה, במיוחד בדגש על הדרכת טיולים בבקעה, כמו שרובכם ככה יגידו לי בהמשך, אני מניחה, ויודעים, זה לא אזור כל כך מטויל, אזור יפהפה, גם מבחינה ביטחונית שקט וטוב, עם באמת מיטב ההיסטוריה שלנו כעם התחילה כאן, הירדן, היבוק ועוד. זהו, זה ככה בכמה משפטים על המרכז, ואני ככה רוצה להתחיל את היום. בקעת, קודם כל אני אשמח לשמוע מכם, מאיפה ככה הגעתם אלינו,
תזרקו לי, שמעתי פה עץ אפרים ואלקנה, שערי תקווה, סליחה. כוכב השחר. כוכב השחר, שכנים, שלום. ראשון מציון. ראשון, מי פה מראשון? איי, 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 מתי קמת הבוקר? אישוך הטילים. הלכתי אישון אתמול בשבע. אוקיי. כן, זהו, החזית, חזית הטילים. כן. פרדס חנה, בתל אביב. כן, בטח. תל אביב זה קרבים. ממש, בחזית, רמת גן, שלוש. אז יופי, אני, כמה מכם טיילו בבקעת הירדן עד כה, שירימו ידיים? יפה. וכל השאר זה פעם ראשונה בבקעת הירדן. אז ברוכים הבאים לבקעה. אני רוצה לספר, סלש לחדש לכם משהו. שאנשים חושבים בקעה, ואומרים בקעת הירדן, מה הדבר הראשון שעולה לכם? קדימה, תהיו הכי דוגרים. חם. קדימה, קדימה. יבש. חם, יבש. יבש, זבובים. מטושים בלילה. עשיתי פה הרבה מילואים, אז אני יכול... מרדפים, אוי, יש לי משהו ערכי. מרדפים, אוקיי, מה עוד? מעיינות. איך? מעיינות, תמרים, תמרים, נכון? גם על זה אנחנו נדבר היום. המעג'ול. אז באמת, בקעת הירדן שלנו היא בקעה, אבל היא... הרבה אנשים שאני מדריכה ככה אומרים לי בסוף, וואלה, אוריה הפתעת אותנו. יש מצב שאני אצליח גם להפתיע אתכם. הבקעה שלנו מחולקת לכמה אזורים, ואני רוצה ככה שתסתכלו לפה. אנחנו מחלקים את הבקעה מבחינה טופוגרפית, ואל תדאגו, אני לא רק מציירת, חשוב לי שככה תחוו ותראו את זה בעיניים, לכמה חלקים. יש לנו את מורדות הרי השומרון, המורדות המזרחיים של הרי השומרון, הנה הם כאן. אחרי זה, הבקעה שלנו מתחלקת לכמה אזורים יפהפיים. שימו לב, יש לנו פה אזור שהוא אזור, אמרנו תמרים, אוקיי? ציירת אני לא, אבל יש לנו פה את אזור החקלאות שהוא נקרא כיכר הירדן, או וואלה בערבית קוראים לו האור. אור, בסדר? אור. תגידו אחריי? אור. כיכר הירדן? אור, עם עין, כן, אור. הסבא התימני שלי היה יודע להגיד את זה הרבה יותר טוב, כן? אבל רואים שאת משתדלת. כן, אני משתדלת. אז אור זה המדרגה הראשונה שלנו. שימו לב, בין האור למורדות המזרחיים של הרי השומרון, יש לנו הרי קווים שהם שברים, שהם ככה בירידות, וא', זורמים לנו פה הנחלים, כמו נחל שנהיה בו היום שקוראים לו נחל ואדי אל מליח, וכמו נחלים שאתם מכירים, לדוגמה תרצה, לדוגמה כוכב השחר, אוג'ה, פצאל וכולי, נכון? נחלים האלו. עוד רגע, כן, עוד רגע נגיע, הם זורמים לירדן, בסדר? עוד רגע תראו את זה בעיניים והכל יסתדר. אז מורדות הרי השומרון, כיכר הירדן שזה האור, ושימו לב לתופעה יפהפייה שיש לנו, יש לנו גבעות קרטון מתונות ויפהפיות ששמם קטרות, תגידו אחריי? קטרות, ואיך רושמים אותם? קוף, תת, ריש, ככה, קטרות. כן, ביחיד קטרה, ברבים קטרות. עכשיו, מה שמיוחד בקטרות האלה, ששנייה אחריהם יש לנו עוד אזור, והוא האזור האחרון שלנו, שהוא אזור מישורי, שלא קוראים, וואלה, כמו שאמרנו בערבית, קוראים לו אזור. זור, זור, בסדר? אזור. צמוד, צמוד לזור. מתחתר לנו, שימו לב מה אני עושה פה, ירדן. אני אנסה, אתם יודעים מה? לעשות את זה קצת יותר קטן, שהכל ייכנס, יש לנו פה את הזור, ומתחתר לנו פה למטה. ירדן. יפה מאוד, אמרתם, יפה מאוד, נחל הירדן. הזור בערבית, בערבית נקרא זור, בעברית נקרא גאון הירדן. בעצם תדמיינו את נחל הירדן, והשפה שלו משני הצדדים קוראים לה הזור, או גאון הירדן. למה סיפרתי את כל זה? אני רוצה להגיד ששתי גדות לירדן. זו שלנו, זו גם כן. זה בסוף היום רציתי להגיד. מה שרציתי להגיד זה בטח את השיר, את המשפט מהשיר שאתם מכירים. הירדן כמו ראי, קחי משקפת ותראי. אז בעצם מה שאנחנו עושים, אם ניקח פה מראה ונניח ממש כאן בתרשים שלי, זה לא שונה. אוקיי? יש לנו מראה שבשתי הגדות לירדן יש את אותו הדבר. אממה, ואני לא משוחדת, הצד הירדני יותר ירוק.
יותר רחב, יותר ירוק, ואיך אומרים? נותנים לנו בארץ ישראל לאט לאט ככה. אז בצד הישראלי יש לנו אזורים באזורי החקלאות של כיכר הירדן רחבים ויפהפיים, שזה יותר בדרום הבקעה. ויש אזורים, לא תאמינו, אנחנו ניסע בהם היום. אנחנו ניסע על הכביש ובבקשה תביטו מימין ומשמאל, אתם תראו את אותם גבעות קטנטנות, את אותם קטרות כבר על הכביש. זאת אומרת שכמעט ואין לנו את האזורים החקלאיים. האזור מאוד מאוד מצומצם, יש אזורים בבקעה שכן ויש אזורים בבקעה שלא. עכשיו אתם יודעים מה מקסים? שיש מדריכי טיולים שמדברים על עץ התמר והוא נמצא כאן והם עומדים עם תמונה ומדברים עליו. אז אנחנו נשתדל לא להיות כאלה היום. אני רוצה שתקומו דקה ושאת כל מה שהסברתי עכשיו תראו בעיניים ככה בצורה יפהפייה. בואו אחריי. עמית, שלום. שלום לך. הרב, תצאו להגיע. אני יודע, קיבלתי חיים, התנצלת גם לפני איתו. אני לא רוצה לראשון משהו. אני לא יודע, חפנו. לא, חפנו. ארץ הבקעה על שתי גדותיה. עת נכסה מזרחה, עכשיו צריכה להגיד להם, עת נכסה זה הקטרות. כן. אלה הקטרות. בואו נחכה לכולם, המדונה שלי נשארה בתיק, אבל לבינתיים בסדר. לא נורא. כן, אז חברים! כן, בואו נפתח חצי מעגל, תודה רבה. בואו לחצי מעגל דקה, תלכו אחורה לחצי המעגל כדי שתוכלו לשמוע אותי. בואו תפתחו לנו, לכו טיפה אחורה לחצי מעגל, תודה. טוב חברים, אז כפי שאתם רואים, אני לא מספרת תיאוריות, רואים את זה ככה נגלה לעינינו בצורה יפהפייה, אבל עוד פעם אנחנו רואים את הצד הירדני. את הצד שלנו אנחנו נראה היום כמה שנצליח. אז שימו לב, יש לנו את, דיברנו על מורדות הרי השומרון מהצד שלנו, יש לנו את מורדות הרי גלעד, יפה מאוד, יורדים מול עינינו. לאחר מכן אנחנו רואים באמת את כיכר הירדן הירוקה, שטחים חקלאיים נרחבים, גם אצלנו יש כזה, שוב אמרתי לא לאורך כל הבקעה. אחרי כיכר הירדן אפשר ממש לראות בעיניים את הגבעות המתונות, הקרחות, הלבנות שהן הקטרות היפהפיות שלנו, ולמטיבי העיניים שיסתכלו עכשיו שנייה והתמקדו בנוף, תחפשו אחרי הקטרות, אנחנו רואים באמת אותן נופלות לאיזשהו מפתח שאנחנו לא כל כך מבינים ורואים מה זה. שמה מתחתר לו הירדן ככה בגאון. איפה עובר גבול מדינת ישראל? מישהו יודע להגיד לי? הירדן. זה מאוד. הרבה אנשים שמגיעים לגבעת הירדן רואים את הגדר ואומרים, וואו, ככה על הכביש, זה הגבול? אז לא, לא, אל תטעו. הגבול של בין מדינת ישראל למדינת ירדן עובר בירדן. אפשר לראות את זה בצורה יפהפייה. נכון. אפשר לראות בצורה יפהפייה דרומה לנו באתר שנקרא קסר אל יעוד, אתר הטבילה. דרומה לנו, שם ממש אתה נמצא במים, רואה את הגבול ורואה את החייל הירדני בצד השני, יכול לעשות לו. האמת שלי יש סיפור מצחיק משם, עמדתי ואני שומעת בצד השני עברית ואני צועקת להם, מאיפה אתם? אז הם אומרים לי, מרעננה. באנו לטייל בירדן, זה כאילו שנייה וחצי. אז זה היה ככה סיפור מצחיק. זה ככה, זה המכלול שלנו. היום בטיול בסובב גבעת צלית אנחנו נטייל ממש על התפר. אתם עוד מעט תבינו למה אני מתייחסת לזה. אנחנו נטייל בין התפר של המורדות המזרחיים של הרי השומרון לבין הקטרות וממש בקעת הירדן. אנחנו נראה שם המון המון סוגים של צומח, צומח הררי וים תיכוני וצומח מדברי, וככה נפתח את הדברים האלה. שאלות למישהו יש? ביטרונות בעברית. כן, הביטרונות. הקטרות הם הערים, אני נתתי הסבר על כל מבני הבקעה. הערים שאתה רואה מולך, הקרחים, אחרי הצדות החקלאיים לכיווננו, הם אותם ביטרונות, אותם קטרות, וזה חלק ממבנה של בקעת הירדן. בסדר? זהו, זה ככה בכללי. מולנו אנחנו, מה אנחנו רואים כאן? אז כמו שאמרתי, הרי הגלעד, אנחנו רואים כאן למטה את האזור החקלאי של שדמות מחולה. כביש 90, בסדר? עובר לו כאן, ויש לנו פה את מוצב. מי יודע להגיד לי?
ברווז. ברווז, ברווז. יפה מאוד, תודה רבה. אז איך? אוקיי, תודה. אז באמת, ברווז ומולו קוראים... כן, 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 פעיל, המוצב היחיד מובלע מהגדר. שכן, רגע, רגע, דקה. מולו יש לנו עוד הר. רגע, מה זה מובלע? מה הכוונה הוא מובלע? בסיס שככה נמצא מעבר לגדר, היחיד כאילו שעומד ככה. מה עוד? מולו קראו לנו, יש אר יפה, אר נחמד שקראו לו תלמידי הישיבה פה, אם יש פה ברווז, אז שיהיה פה גם אבז לבזית, ככה משתעשעים. את כל המרחב לכיוון מערב, אנחנו עכשיו ניסע לכיוון גבעת צליק ונוכל לזכור יותר. זה אומזוק. אני רוצה להוסיף שני מילים למי ששאל, איפה אתם נמצאים עכשיו? אז אנחנו נמצאים בשדמות בחולה. אני ראובן, אני ראובן גפני. אנחנו נמצאים בשדמות מחולה. שדמות מחולה הוא היישוב פחות או יותר הגדול ביותר לבקעת הירדן היום. אנחנו מתחרים עם מחולה בהפרש של 10 משפחות לכאן או לכאן, בערך 140 עד 150 משפחות, לא משנה, זה משתנה מחודש לחודש, זה הסדר גודל. שדמות מחולה הוקם במקור כבעצם פיצול מכפר מחולה, עלה לקרקע כאן ב-1984, אז היישוב הוא יחסית צעיר בבקעה, אבל בעצם הסיפור שלו מתחיל עם הסיפור של מחולה, כך שאפשר להתחיל לספר את זה ב-1968, ואז אנחנו חלק מהסיפור הראשון. למה היה פיצול? למה היה פיצול? יש פה אנשים שאני לא מוכן יותר טוב ממני, אבל אני אגיד, יגידו לי לא, אני יכול לסבר. בגדול אפשר להגיד, אבל דבר אחד חשוב לומר, שלגבי כמה אנשים גרים בכלל בבקעה, זה נתון שתמיד מפתיע. כשאנחנו מתחילים סיור ושואלים כמה בכלל אנשים יש בבקעה, כשאני מדבר בבקעה, הכוונה היא מבית הערבה, למרות שבית הערבה זה מוניציפלית, מגילות ועד מחולה, כמות האנשים, אפשר להתווכח על מעלה אפרים, אני יודע שיש פה אנשים מעלה אפרים, אנחנו מדברים על בין 5,000 ל-6,000 איש, זה פחות או יותר בית אל, בוא נאמר, זה הסדר גודל. ערבים כבר. אזור ה-56. בקיצור, אנחנו, טוב, שאלה את מי אתה מכניס, אתה מכניס יריחו, לא מכניס יריחו, שאלה גדולה. בכל אופן, זה הכמות, לכן הנוכחות הישראלית פה, היהודית, היא יחסית דלילה, הגם שיש פה כמה עשרות יישובים. עוד הערה אחת אם אתם מרשים על הירדן, כי אנחנו לא נראה אותו לפי יותר טוב מפה, נכון? אז רק לגבי הירדן, מילה אחת שהיא ממש עדכנית, שאנחנו לא כולם מודעים לזה. קודם כל, הירדן פעם היה מתחתר כל שנה בתוואי קצת שונה, בהתאם לכמות המים והשיטפונות. ממש משנה את מסלולו, יש לנו תיאורים של המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, של אנשים שמסמנים דרך, ושנה אחרי זה היא כבר לא רלוונטית. כרגע זה כמובן בכלל לא קיים, בגלל שהזרימה פה היא כמעט כלום ושום דבר, אבל יש תוכניות שעכשיו נמצאות בקנה על שיקום הירדן הדרומי. הירדן הדרומי הכוונה מצמח, איפה שאני מלמד מכללת כנרת, ועד לאיפשהו בירדן הדרומי. אם שאלו את הירדנים, אז זה עד בעצם למחסום, בגלל שהם לא מוכנים לדבר איתנו על שיקום משותף של הירדן בשטח שהוא כאן, כי זה כבר לא שטח מדינת ישראל, אלא שטח ירדן. עליבא דה ממלכת ירדן. אבל אנחנו גם מתכננים, אנחנו, זאת אומרת, המדינה, המוסדות גם מתכננים עד ממש ממש עמוק, לא אגיד לכם שזה יגיע עד בית הערבה. זה תלוי בכמה דברים. א', בשינוי של כמות של הסחירה בנהריים וצפון, והירמוך, שכל הזמן עושים הסכמים חדשים הירדנים, והכינרת, גם פעולות סביבתיות, וכמובן עם הגשם. השנה היינו מאוד מאוד קרובים לפתיחת סכר דגניה, אם שנה הבאה יפתח סכר דגניה, אז יש פה אנשים שזוכרים את הפעם האחרונה שהוא נפתח, ואתה יכול לעמוד כאן בנקודה ולראות את המים מגיעים. זה לא דרמטי כל כך עד שזה מגיע לכאן, אבל זה כן דרמטי. כן. אז אנחנו בדרך, רשויות המים של ישראל עובדים על זה. רשות ניקוז ירדן דרומי. כן, עובדים כל הזמן, אז יכול להיות שיהיה פה עוד שינויים קצת בנוף מחדש, אבל כן אפשר להגיד שמי שנכנס לגאון הירדן אחרי שמקבל אישור מהצבא, יש שם כמה עשרות מינים באמת יחידניים, גם צומח, גם חי בארץ, שווה לבוא. קיצור. רק נוסיף משפט. רותם. אנחנו נדבר עליו בהמשך. אנחנו נוסעים לראות אותו. איך קוראים ליישוב? רותם. לרותם אנחנו נראה אותו יותר טוב. זה כפר? חברים, מה? יישוב אקולוגי, אני אדבר עליו, אנחנו נראה אותו מהמסלול שלנו. עשינו עוד פעם פה רק פתיחה קצת על הבקעה ועל שדמות מחולה. חברים, אנחנו עולים עכשיו לרכבים. אני אצא ראשונה, נסיעה של 7 דקות לתחילת מסלול. אנחנו באזור מחולה, ליד גבעת צליק. בשילוב, בשום מקום, שאלו רמלה, זה היה לי פשוט. אני שואל, זה ככה, רוני.
אני רוצה עוד פעם לעשות סדר מה אנחנו, לאן פנינו מעודות. אנחנו עכשיו באזור השלוש שעות במרחב סובב גבעת צלית. כפי שהזכרתי, אנחנו הולכים עכשיו די לראשונה את המקטע הראשון שהוא חלק מהשביל המזרחי ויהיה מסומן, אני מקווה, בשנה-שנתיים הקרובות. שמי אוריה, למי שככה הצטרף עכשיו. אנחנו נהיה באזור הזה שעתיים, בוואדי נפגוש מעיה נחמד, ולאחריו נחזור לרכבים. אני מנסה ככה ליצור לנו מפגש עם אחד ממקימי גבעת צלית, שבו אני גרה פה למעלה. הוא גם בעל מתת תמרים פה באזור, וככה רצה לדבר איתכם על ההקמה ולתת לכם מהתמרים. זה ככה, מה, אם נצליח, זה יקרה בשמחה. גבעת צלית וכל ההרחבה כבר בהמשך. בגדול אנחנו 19 משפחות כרגע. כל הסיפור, אז כבר בצל. אמרתי, 3 שעות כאן ואז עלייה לרכבים ונסיעה למעיין החדש מתחת למסקיות, מעיין הדגל. שיהיה לנו בהצלחה, איזה כיף שבאתם לבקעה. ברוכים הבאים לכולם. איך לחורשה שהיא נקראת על המפה, על מפת סימון השבילים, יער מחולה. יער, כן. בוא נגיד שזה באמת אחד המקומות היותר ככה כיפים פה באזור. אני נותנת פה איזה אנקדוטה שניתן לבוא לישון פה שנת לילה וככה, לפתוח פה עלים, יש פה חיבור למים וככה אנחנו התושבים כל פעם מנסים לעשות ולשדרג פה. טוב, מה הסיפור? איפה אנחנו, אוריה? אז אנחנו ממש במסלול שהוא סובב גבעת צלית, עברנו ונראה בהמשך את מושב מחולה, כפי שראיתם בכביש 90, ואנחנו נמצאים פה למרגלות פה מצד ימין שלכם, או שמאל, כל אחד איפה שהוא נמצא. אנחנו ממש למרגלות גבעת צלית. אני, כפי שאמרתי, תושבת הגבעה מזה 4.5 שנים. משהו כזה. מה הסיפור של גבעת צלית? אני רוצה להתחיל ככה מההתחלה. בעצם מה הסיפור של בקעת הירדן? בקעת הירדן, כפי שציינתי, ואני עוד פעם אומרת למצטרפים, היא גובלת לנו, אם אנחנו מדברים על המועצה עצמה, היא גובלת לנו בבית שאן, מחסום הבקעה, בואכה בית שאן, בצפון, ובדרום אנחנו מדברים על אזור אלמוג, ים המלח, יריחו, לפני זה אפשר להגיד ככה, זה פלוס מינוס גבולות הבקעה. אנחנו מדברים על הרצועה הארוכה הזאת שבה יש המון מושבים, יישובים, והראשון שבהם, ובו אני רוצה להתמקד, הוא מושב מחולה. בעצם ב-67, אחרי ששחררנו את בקעת הירדן, כפי שאתם יודעים, גרו כאן, ממש כאן, בוואדי הזה, בין העצי אקליפטוס שלא היו פה, הכל היה פה פתוח, לפני, בוא נגיד ב-65, הסתובבו פה ירדנים, קצת רועים, פלחים, וב-67 כששוחררה הבקעה, בעצם הגבול הזה היה פרוץ. למה אני אומרת פרוץ? אבל אוריה, אנחנו לא מבינים, בעצם שחררנו וזה בקעת הירדן עכשיו. אז מדינת ישראל לקח לה כמה שנים טובות להבין איך היא בעצם מרכזת את הגבול הזה, את הגבול החדש שנפתח לה, רצועה שלמה ששמה בקעת הירדן, ואיך בעצם היא גורמת למקום הזה להישאר יציב מבחינה ביטחונית, מבחינת כבישים. חברים, כביש 90 שנסענו עליו והיה נחמד לנסוע עליו, בדגש על הנחמד, כפי שאמרה לנו, מה שמכם? חנה ועזריאל, כשבאו לפה אחרי ששת הימים, הכביש לא היה סלול, כפי הידוע. סללו אותו אחרי 67. מאז הוא היה ממש, איך? הוא היה כביש ירדני, אמנם מסכן ומפותל ולא שדות. כן. היה אבנים. אני ראיתי תמונות של זה. איך? דרך
שדות או שביל שדות. כן, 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 כן. הוא היה מאוד מאוד בעייתי. כן. אז בגדול היה לנו כביש על הפנים, וכל האזור פה, כפי שאני חוזרת, כל האזור פה במדינת ישראל חשבה איך היא מתמודדת עם הרצועה הזאת. ולכאן אנחנו נכנסים לתקופה שהיא קצת מזוהה עם, שאנחנו הולכים, שאני אומרת לכם, מלחמת ההתשה, איזה אזור בארץ עולה לכם? סיני, נכון. אז באמת, מלחמת ההתשה קרתה ממש כאן, גם כאן. יש לנו מ-67 עד 73 שנים, חברים, 3 שנים של קשיים, של חדירות מירדן, ואני ככה אתן לכם כמה נקודות, כי המון מכם ככה מכירים, אבל גם בשביל אלה שלא. אנחנו מדברים, ראינו את הגבול ואת הצד הירדני, חודרים מידי יום, ומידי לילה. כנופיות של, לא קראו להם אז מחבלים, אלא חבלנים. חבלנים שנכנסים לנו דרך הירדן, והיה להם המון שיטות. הרי לאורך, לאורך הרצועה, ישנו שביט טשטוש, ובעצם הגששים היו עוברים בבוקר, מסתכלים על השביל ואז מזהים עקבות. אבל החבר'ה האלה למדו כל מיני שיטות, הם היו מגיעים ויודעים וחושבים בעצם איך אפשר לא לעלות עליהם. אז או שהם היו הולכים ממש מספרים, כאילו מנסים לקפוץ מסלע לסלע, כשמגיעים לשביל הטשטוש היו שמים על עצמם אחד על השני את האנשים שבסדר יראו עקבות, אבל יראו שניים, שלושה אנשים ולא חמישה, שישה. זה גם לא עבד, כי החבר'ה שלנו מספיק מיומנים כדי להבין שהעקבה קצת שקועה. שלנו הבדואים. כן, נכון, הדרוזים הבדואים. נכון, אבל הם שלנו. בנוסף, פיתחו כל מיני שיטות, הליכה לאחור. לוקחים בעצם, הולכים מירדן אחורה, ובאמת הסוליות נראות הפוכות, וגם לא עבד. זה הולך באלכסון, הוא לא הולך קו ישר. נכון, אז באמת זה גם לא עבד, אבל היה פה תקופה פסיכית, 3 שנים, אני אומרת פסיכית ואני אפילו לא נולדתי, אבל ממה שאני שומעת ככה, חברי ומקימי מחולה, הם יכולים להיות סבא וסבתא שלי, אבל ככה חברים טובים, מי שמכיר את יהודה ריינס וקופוביץ' ועוד, כן קופו, מספרים שהייתה פה תקופה קשה מאוד, תקופה שקדמה להקמה של מחולה, ואני רוצה להתייחס אליה רגע. כי באמת אנחנו מכירים את הכינוי ואת השיר ארץ המרדפים, כן, אם תרצו אני אשמיע לכם אותו עוד מעט. פגז של יריות, סופרות 3 דיות, אש נושכת אש, חובש, היה פה פסיך, היה פה קרבות ממש קשים, אנשים פה מתו. אנחנו מדברים על המרדפים הידועים שלנו, מרדף המערה ששם נהגו בועז ששון וחברים טובים, יוסי קפלן וכולי וחנן, ואנחנו מדברים על, פגשתי לפני 1.5 חודש בחור מכוכב השחר, דרך אגב, שמספר לי שהוא היה במרדף הראשון של בקעת הירדן, מרדף אוג'ה, שהוא פחות מוכר, שגם שם מישהו הציל את החיים ושוחח מעליו. אנחנו מכירים את המרדף הידוע של ואדי בזק, אבל למה אני ככה מונה? אני לא רוצה, כי זה לא העניין לספר לכם כמה מרדפים היו, אלא רק שתבינו שהאזור פה לא שקט, שיש פה כל הזמן חדירות, ומה המטרה של החדירות האלה? מי יודע להגיד לי? להגיע לגב ההר ולבצע... נכון, המון אנשים חושבים, המון אנשים חושבים שהמטרה היא בעצם לפגע פה ביישובי הבקעה. יישובי הבקעה לא היו פה עדיין, הם רק הוקמו בעצם הדיבור והמטרה הייתה לעלות לגב ההר, ליישובים למעלה, ולהיכנס ללב הארץ ולפגע בפנים. כידוע, רחבעם עמיקם זאבי גנדי, שהיה פה באותה תקופה, הנחיל פה איזושהי מורשת של שמירה שמוצבים לאורך הגדר. אני לא אכנס לזה כל כך, אבל בתוך הכאוס הזה, בשנת 68, קמה לנו היאחזות נחל, ששמה, שלימים תהיה היאחזות נחל, שהיא תהיה מושב מחולה. מספרים ככה, אני אספר לכם קצת אנקדוטות מכל ה...
בהקמה, ויש לנו פה את... יש לנו פה ככה כמה חברים שהם היו גם בהקמה עצמה, שבמידה והם ירצו לדבר אז בשמחה. כמה אנקדוטות על ההקמה, זה חבר'ה שמגיעים לכאן ומספרים שהכל קרח וחם. מתחילים פה ממש משמירות וכמה אוהלים, ממש בדגש, תחשבו על החום של הקיץ. בעצם משתעשעים, פגשו את יגאל אלון ושאלו אותו, נו, מה אתה אומר, יאזרחו את מחולה ביום מן הימים, אז הוא אמר, תביאו שניים, שלושה אנשים, שיהיו פה, הוא לא התכוון שניים, שלושה, אבל שיהיה פה מספיק אנשים, אנחנו ניתן לזה אזרוך, בטח בשמחה, ובאמת זה מה שהיה. איך? שני זוגות, כן, ככה. אז... כן. אתה רוצה לתת ככה מהסיפור האישי שלך? עוד מעט, בסדר? אז באמת יש לנו פה גרעין נחל שמוקם, ואת, כמו שציינתי, את שמו יהודה ריינס, אני עוד מעט גם אגיע אליו בהקשר אחר, שהוא בעצם הזוג הראשון, הוא מתחתן כאן, וזוג... ותושבים שמקימים לנו ככה את מחולה, הם מספרים על כל הקשיים שהיו, אם זה בשמירות ואם זה במרדפים. הוא סיפר לי ככה משהו, הוא אומר לי, אוריה, אנחנו במרדף באזור, ועוברים מעלינו מסוקים, ואנחנו שומעים שבאותו זמן ככה נפלו לנו גד מנלה, כאילו חברים לוחמים במרדף אחר. כאילו הכל פה היה כאוס ככה לא פשוט, זה היה אריק רגב, כן? חוץ מזה, ככה עם חצי חיוך עוד מספר לי ככה את הדברים הראשוניים, הוא אומר לי, פשוט זרמנו, אמרנו בוא ננסה חם לגדל תירס, התחילו, הוא אומר לי, אוריה, עברנו תלם, תלם, גרעין, גרעין, לא היה מה שהיום, ככה והשקענו והיה תירס, אחרי זה אמרנו טוב, צריך לשפר את זה יותר, וככה החקלאות פה לאט לאט התפתחה, היום מחולה, יש לה כמה וכמה ענפים של גידולים, בעיקר אנחנו מדברים על גידולים של תבלינים, שהרבה מהם מיוצאים לחול, וגם ככה גידולים עונתיים, ותמרים כמובן, אנחנו עדיין בבקעה, זה ככה סיפור ראשון, בכל המרחב הזה, הכל היה פה קרח כפי שאמרתי, ושנה לאחר ההקמה באמת מגיעה לפה קרן קיימת לישראל, למקום היחיד, היחיד, כפי שהבנתי, בבקעת הירדן, ונוטעת פה אקליפטוסים. אותו חבר מספר לי שהם ככה עוזרים להם ונותנים להם מים וכזה, אז נוטעת אקליפטוסים, וגם כל האורנים שאתם רואים, ראינו לאורך וגם מכאן צפונה לנו, עברנו אותם, אלה אורנים ויער שהוא נטוע. כן, חורש נטוע כאן. גבעה צלית, שמה בשם התושבים ושם הילדים שנולדים, הוא ער הקיפוד. יהודה מתחתן, אמרתי, הוא הזוג הראשון, אחריו יש לנו עוד זוג שמתחתן, והילדה הראשונה של בקעת הירדן נולדת, שמה הוא תמר, חברה טובה שלי, תמר ריינס, שהיום היא תמר מיידני, גרה פה במושב מחולה, ומי שמגיע בין ההפגזות מגיע וככה מחבק ומחזק את ידי המתיישבים, זה רחבעם זאבי, כפי הידוע לרחבעם היה איזשהו מנהג, הוא היה מגיע לילודים הראשונים בבקעת הירדן ובא לברך את ההתיישבות הצעירה ונותן דובי, אז לתמר ככה בחדר שלה יש עדיין את הדובי הנצחי, זה ככה מנהג יפהפה. מחולה גדלה, מתאזרחת, וככה אפשר עוד להרחיב ולספר. חלקכם שאלתם, אז באמת זה כל אחד מנקודת המבט שלו, אבל מחולה בעצם הייתה גוש אחד של יישובים, היא הייתה, היא הוקמה ליד שדמות מחולה, זאת אומרת אוהלים ליד שדמות, ואז הוזרחה במקום שהיא נמצאת בו היום. היה איזשהו עניין בין חברי המושב, ובעצם
איזשהו פילוג שגרם לשני יישובים שבסופו של דבר כשמסתכלים לאחורה זה היה פילוג מבורך, כי במקום יישוב אחד מאוד גדול יש לנו עכשיו שני יישובים גדולים בצפון הבקעה, שזה מחולה ושדמות מחולה. המון אנשים שלא מכירים את בקעת הירדן ככה מתבלבלים, אתם שם, אז זה שני יישובים ממש אחד ליד השני שהתחילו ככה מגרעין אחד. דווקא בזה אני לא רוצה להתעכב, אבל מי שירצה ככה לפירוט יותר, אז יש פה גם אנשים בקהל, בשמחה. גבעת צלית. גבעת צלית. אז כפי שאמרתי, מחולה גדלה, גרות משפחות, וסביב התקופה הזאת ככה שיש לנו יישובים, שיש לנו משפחות שגדלות במושב, יש גן וככה בית כנסת, והמושב בונה את עצמו. מגיע לכאן משפחה, משפחת גוטמן, מאיר ומלכה, ונולדות להם בנות ובן אחד. אחת מהם היא סלעית. סלעית מאוד אהבה, א', כאילו, את הגבעה שאנחנו ככה למרגלותיה. הילדים פה היו, כפי שאמרתי, קוראים לה גבעת הכיפוד, והיו עולים אליה ככה. כל האזור הזה היה פשוט קרח. הסתובבו פה גם ילדים וגם בדואים ורואים. זה מה שהיה פה עד היום. עד אז. בשנת 2000, לפני שנת 2000, סלית עמדה באיזשהו מקום, אני אישית מרגישה שאני מאוד מחוברת אליה, אפילו שמעולם לא הכרתי אותה, רק קראתי את הדברים שהיא כתבה וכולי, הבאתי לכם מי שיוצא בהמשך, עוד רגע תבינו למה. סלית הייתה מורה חיילת בבית ספר שדה בגולן. איתה בצוות היה ערן שמיר, זה מצלצל פה למישהו מוכר, יש לנו, כן, נכון, יש לנו פה את הציבור, נכון, אז זה באמת סיפור מאוד ידוע של אבא ובן מאותה משפחה שככה נהרגו במלחמות, יש לנו מצפה על זכרם, ממש כאן אנחנו נראה אותו, את האזור שלו על הגלבוע, בעצם באותה צוות הדרכה, סליף וברק ככה מדריכים בשבילי הארץ, המון המון נכתב מטעמה על הארץ, על הבקעה, מאוד אהבה לטייל כאן. בסופו של דבר היא ניסית לברק ועוברת לגור בשדה אליהו. בשנת 2000, השנה הקשה בכל מדינת ישראל, אבל כאן זה ככה שנה זכורה, שנת האינטיפאדה השנייה, סלית מגיעה מאזור מחסום הבקעה, מאזור בית שאן, וממש ליד הכפר ברדלה, מי שיסע צפון היום יכול לראות, עוקף אותה רכב ויורה בהם, היא נהרגת במקום ובעלה נפצע. יש שם, מי שככה מכיר את הכביש, אז יש אנדרטה כזאת, סלע גדול שכתוב עליו סלית ודגל ישראל, שם במקום, ומתוך ככה, מתוך השברון לב הזה יושבים בשבעה חברי מחולה עם המשפחה, וזה משהו שככה זה מאוד מתחבר לסיפור להגיד חשבו על הקמת הגבעה. אז אני קצת אחדש ואני אגיד שהיה דיבורים על הקמת הגבעה עוד לפני, ודוד לוי שהיה בזמנו לא, אני מדברת על דוד לוי אחר, על ראש מועצת בקעת הירדן. הוא מגיע ואומר, חברים, זה קורה. תביאו כמה משפחות, בדיוק כמו סיפור המשפחות במחולה, ככה המון שנים לפני כן. תביאו משפחות, ניקח את זה ונעשה את זה. אז באמת עולות לפה, עולה לפה הילדה הראשונה של בקעת הירדן שהזכרנו אותה, תמר, ועוד שתי משפחות, גם כן הבן של קופלוביץ', גם ממקימי בעצם, הבנים הממשיכים של אלו שהקימו את מחולה, עולים לגבעה הזאת באותה רוח, ואומרים ככה שזו התשובה שלנו, הבניין. אני רוצה להקריא לכם קטע שכתבה סלעית אחרי שערן נרצח, נפל בקרב, בסדר, כל אחד איך שתקראו לזה, אני לא נכנסת לזה. זה מדהים איך המילים האלה
בסופו של דבר יהיו רלוונטיות, כאילו, ממש לסיפור שלה. סליחה רגע, היה לי פה כמה דברים שסימנתי. לקטע קוראים התשובה שלנו. התשובה שלנו היא בהגדלת הבניין. להוסיף עוד ועוד בניין פיזי ורוחני. אני מוצאת את עצמי בימים אלו מתעסקת המון בבית, מסדרת, מייפה, מתקינה וילונות. זה התשובה שלי, לשמוח. ללכת לאורם של הענקיים שאינם כאן איתנו, אבל מהירים לנו מגבוה. להשתדל להיות כמותם במיצוי של כל דקה, בשמחה, במלאות. והכל שלא על מנת לקבל פרס. אנשים כל כך גדולים שזכינו לחיות איתם, להיות מושפעים מדמותם, מלאכים ממש. שיכולנו במשך כל עשרות השנים לחשוב שהם אנשים כמונו, לחיות לצידם, ללמוד מהם, להיות טובים יותר. זאת המסקנה. גם בדיבורים זה חייב לבוא לידי ביטוי. דיבורי תקווה. דיבורים של הסתכלות קדימה, ולא דיבורים של ייאוש, המביאים למורת לב, למרירות והתרסה. ואם אין מילים כאלה, שתיקה טובה ועדיפה. אז באמת מצאו המון המון מכתבים ודברים שהיא כתבה. ולמה אני מספרת לכם את כל זה? אני בתור תושבת גבעת סלית, באמת חוץ מהאישיות המיוחדת שסלית הייתה. לסלית לא היו ילדים. היא בעצם עבדה בבית הילדים של שדה אליהו. היא הייתה אמא של כל הילדים שם. כאילו כל מי שרק תגידו סלית בעמק, זה היה משהו ככה מאוד מיוחד. לא היה, אפשר לראות גם מהתמונה. לא היה אפשר להיפגש בה ככה ולא להתפעל מהאור הקורן הזה. איזו צלית, השם יקום דמה. ומה שקרה בעצם כתשובה לאותו רצח, קמו פה כפי שאמרתי אנשים ממחולם והקימו פה את הגבעה. זה היה ממש מבצע. הנה יש לי פה תמונה של ככה קרוונים שלו לגבעת צלית. זה היה ממש מבצע באישון לילה. ממש, כן. חומה ומגדל של שנות ה-2000. למה באישון לילה אם נתנו להם? זה עד היום ככה, זה לא רק 2000. זה באמת שאלה טובה. אז בהתחלה... לא, אז זה היה כאילו דוד לוי נתן את ברכתו כראש מועצה, אבל זה לקח זמן. חוץ מזה, הרי יש לנו את הרשימה של המאחזים הבלתי חוקיים של דליה, מי ייתן לי את השם שלה? ססון, כן. היא הוציאה, טליה, סליחה, טליה ססון, היא הוציאה רשימה, ואיכשהו גם השם של גבעת צלית השתרבב לבפנים, מה שמנע פה המון המון שנים של התקדמות של המקום. אני מדברת איתכם, אנחנו ב-2021, מדברים על 21 שנה, ואנחנו עדיין עומדים על 19 משפחות. זה באמת היה מאוד קשה, כי האדמות פה הן של החטיבה להתיישבות. אנחנו קיבלנו טבע לפני שנתיים, ובאמת עכשיו אנחנו בתנופה כזאת יפהפייה של בנייה, גם אני אישית, בנייה והתרחבות פה, אבל זה היה תקוע ככה המון המון שנים, וזה מה שגם גרם גם לאותן משפחות שעלו בהתחלה לרדת בסופו של דבר למחולה, כי לא היה אפשר להתקדם פה. זה ככה מעט הסיפור. מה קורה היום בגבעת צלית? אז בגבעת צלית יש לנו 5 בתי קבע, משפחות שעדיין גרות בבתים, גם אני גרה בקרוונים, ויש לנו פה מגרשים, והתוכנית מתאר הראשונית שלנו היא באמת 90 מגרשים ראשונים שלב א', ואז פותחים סך הכל 150 משפחות, 150 מגרשים ומבני ציבור ועוד. הדבר הזה בדיעבד אומרים אנשי מחולה היה הדבר הכי חכם גם אסטרטגית שמחולה יכלה לעשות. ולמה? כי בעצם מחולה אז בזמנו לא הגיעה לתפוסה שלה, אבל כרגע כשמשפחה רוצה לבוא ולגור במחולה אין מקום בשום צורה, גם לא ביחידות הדיור. מחולה כרגע בתפוסה מלאה, וגבעת צלית היא הרי שכונת ההרחבה שלה, היא ככה האופק החדש לכל הדבר הזה. התוכניות הגדולות, אני יכולה לספר לכם כתושבת, יש תוכנית בעצם לסגור את כביש אלון, הכביש שנסענו עליו. הרי יש לנו את כביש 90 שהוא שדמות ומחולה, הכביש הגדול,
אל, ממנו הגענו. ואז פנינו תכף שמאלה והתחברנו לעוד כביש, אנחנו עוד מעט נראה אותו מלמעלה. הוא כביש אלון. כביש אלון, הסיפור שלו בעצם שהוא הולך על המדרגה, כשדיברנו על, על המדרגה שיורדת מהרי השומרון בעצם ספר המדבר לבקעה. זה שני צירים שהם מקבילים, על כביש 90 יש את רוב יישובי הבקעה והם רשבים, וגם על כביש אלון יש לנו מספר לא מובטל כמו גבעצלית, רותם, מסקיות, שהיום נהיה שם. אז היום אנחנו ניסע גם על כביש אלון, וכשתחזרו חלקכם יחזרו גם מ-90. אז למה אמרתי כביש אלון? כי הדיבור הגדול זה בעצם ליצור פה איזשהו גוש מגבעת שליט למחולה למטה, אתם תכף תראו את זה מהעיניים ותבינו, וכביש אלון בעצם לא הסתיים פה, הסתיים הרבה יותר אחורה, כאילו, דרומה אלינו. זה ככה סקירה כללית על גבעת שליט, ארץ המרדפים ומחולה. למה ככה נתתי ככה הרבה דיבור כאן? כי כפי שראיתם המסלול שלנו חשוף יחסית, וזאת נקודת הצלע משמעותית כאן. לאן פנינו? אנחנו ממשיכים פה בוואדי, אנחנו נפגוש פה מעיין שהוא לא מוכר, לא המעיין החדש, אבל לא מוכר. כל הסיפור של ההקמה שלו והשיפוץ שלו שמה בשמחה. מעיין קטנטן, נביאה יפהפייה. אנחנו הולכים עכשיו בתוואי של ואדי שקוראים ואדי טלת אל חמד. מימיננו, משמאלנו, הזיתים, אז זיתים כאילו נטועים פה של דידי מאזור רותם. גם דידי עמוסי. מה זה שם למעלה? מה זה שם למעלה? זה הדובדבן שבקצפת. צוריאל ואור הזוג שגרו בגבעת צליטה לפני 3.5 שנים החליטו שהם רוצים ככה להמשיך הלאה וככה להתפרס, אז הם עלו בהתחלה, הם ממש התחילו ליד המעיין איפה שהיינו, הקימו שמה, איפה שאני אהיה בהמשך הקימו שמה. ומה שקרה זה שהיה קצת, זה לא הסתדר, והם עלו לכיפה הזאת כפי שאתם רואים. מה יש בחווה של צוריאל ואורה, ככה קוראים לה? אז יש שם מדרים שמסתובבים פה ורואים פה כל הזמן, וזה אחת הסיבות שאנחנו יכולים לשבת פה גם בנוח ובכיף, כי באמת, איך אומרים, השטחים נכבשים ברגליים. אז זה אחד, יש שם חבר'ה שמתנדבים, גרים שם ומתנדבים, דיר, בעלי חיים מעט, והחווה הזאת בעצם המטרה שלה זה חוץ מכלל השטח פה לתפוס וככה להתיישב, זה בעצם חלק מתנועה שהם היו הראשונים שלה, של הקמת החוות פה בבקעה. אפשר להרחיב על זה בשמחה, אבל יש לנו ממש כמעט ליד כל יישוב פה על ציר אלון. אנחנו יכולים לפגוש חוות בת שממש קמה בשנתיים עד 4 שנים אחרונות, של חבר'ה צעירים שירדו מהשומרון, שירדו מבנימין, שהגיעו בכל מיני אזורים בארץ, והקימו פה בעצם חוות על מנת להגביל. כפי שרובן אמר בהתחלה, אנחנו מונים כבין 5,000 ל-5,600 תושבים פה. אז המטרה, יש פה איזושהי תנועה גדולה של הרחבה של בקעת הירדן ושל ההתיישבות. אני בתור בחורה בת 28 יכולה להגיד שהמון מהחברים שלי, וגם אני בסטטוס שלי, אנחנו רואים בבקעה הזדמנות. גם אפשר לבנות בית בסכומים יחסית נורמליים. גם חבל ארץ יפה יפה ומקום איכותי לגדל בו ילדים. אז ככה אנחנו יכולים לראות תנועה מאוד גדולה של צעירים שיורדים לבקעה, ואיך אומרים, מכון? בא מהתושבים, תזכרו את זה. כמה ערבים יש להוציא את יריחו, בלי יריחו? וואו, כמה ערבים אם אנחנו מוציאים את יריחו? כן, מישהו רוצה... רגע, שאלה... כן, רגע, דקה, יש פה שאלות. תוך כדי הליכה. יש לו חוצים להם. כן, יאללה. אז אנחנו מתקדמים והליכות שאלות בשמחה. את החותרים, תמר, כדי לקבל פרי, מתאים? לא שומעים. רגע, אני מסביר נשימה. אני רוצה לקרב את המדונה אליך. בסדר. כדי לקבל עץ שהוא מתאים, הוא לא מזריעה, לא זורעים כי לא יודעים איזה פרי יצא. הפרי היחיד שיודעים שאם לוקחים חוטר, הוא יהיה בדיוק כמו האמא שלו. אז כל התמרים מוציאים חוטרים,
וכאן יש לנו דוגמה של דבר שנקרא ארגוז. מעוניינים בחוטר, מצפים אותו בניילון, טפטפת, נסורת, ואז החוטר מתחיל להצמיח שורשים משלו, ואחרי שנתיים שלוש מנתקים אותו מהאימא ושפלים אותו במקום שהם מעוניינים, מקבלים אותו הזן. חוטר לגזע לא הולך. הוא יצא חוטר מגזע אישה, מגזע משורשיו יפרד. כמה עולה חוטר כזה שהוא מוכן לשתילה? כמה מאות שקלים. כמה מאות שקלים? תלוי בזן, יש זנים שלא מוכרים. פטנט. בני, מה שם שלך, בני? זה לא מדבר, מה זה? בני מור מקיבוץ טירת צבי, חבר'ה. כן, מקיבוץ טירת צבי, קיבוץ התמרים של מדינת ישראל. קיבוץ ש... בבקשה, מה קרה איתך? יש לו תמרים טובים כמעט כמו הביקה. עושים מאמץ אבל, העיקר שעושים מאמץ. בני, אמרת שזה דרי? איך קראת לו? בואו, תתקרבו ואני ככה אסביר עליו טיפה. את זה הם לא הצליחו להסביר לי לפני כמה שנים לאן להגיע? לא יודע, שאלתי במחולה, שאלתי את זה. ולדעתי זה לא מעיין אותה לתת חמד. כן, כן. היה לו איזשהו פורום ששמו צל ומי באר. הפורום הזה הוא מורכב מאנשי מחולה והבקעה. היה נפגש מדי חודש, והמטרה שלו זה למצוא מקומות בבקעה, פינות, תצפיות, מעיינות, לשפץ ולהנגיש לקהל הרחב. מה שהיה פה עד לפני שנתיים ועד לפני חודש, עד לפני שבועיים, כי עשו פה עוד עבודה לפני שבועיים, זה היה פה מלא שיחים, שיזף השיח שאנחנו רואים המון, זה לא שיזף השיח, זה שיזף העץ, אבל יש לנו פה המון לאורך המסלול. לא היה אפשר בכלל להתקרב לנביאה, והיה פה איזשהו זרזיפון. עבדו פה על הבריכה, שיפצו ובעצם נטעו עצים, נכון, וככה הנגישו את זה לקהל. באמת, כפי שאתם רואים, אנחנו בימים האחרונים שאפשר לטייל בבקעת הירדן. עוד שנייה אנחנו מגיעים גם לשיא החום של הימים, אנחנו עוד ביום בסדר. אבל דמיינו שהבקעה פה מתמלאה ומתמלאה בירוק בחורף, יש פה מעיין נחמד בחביב שאפשר לשבת, ככה פינת חמד מתוקה ולא מוכרת. זה מעיין אין מים, כי שמו כן הוא. והנה אנחנו ממשיכים בוואדי ועולים למעלה. רגע, יש לנו פה עוד איזה אנקדוטה קטנה מיעקב, בבקשה. ואדי אל חמד. שמי יעקב בוקיה, אני גר היום בשדמות מחולה, בעברי אני הגרעין השלישי שהגיע למחולה. גרעין להגשמה, למי שמסתדר לו עם הגרעינים של בני עקיבא. המקום הזה היה מקום שנהגנו לטייל בו אחרי צהריים, שבתות. אישית יצא לי לראות במקום הזה לא הרבה פעמים, אבל כמה פעמים גירית. גירית זה דבר די נדיר, שם באזור ההוא של המצוק, סבלה גירית. המקום הזה תמיד הזיל מעט מים, אבל אם יאגמו אותו יכול להיות שתהיה כאן בריכה יפה לאט לאט. אני קצת חולק על אוריה בנושא של הימים האחרונים. אין ימים אחרונים לטיולים. טיולים אפשר לעשות תמיד גם מוקדם בבוקר וגם בלילה. ואני מקווה שהמרכז שלכם יעשה טיולי הששיות שמאוד מתאים לעשות כאן. הזדמנות לברך את אוריה על פתיחת המרכז בטיולים, ואני מאחל לכולנו שיתעלו כאן הרבה הרבה בכל עונות השנה. אז אני רוצה לדייק את עצמי, אני דיברתי רק ואך ורק על החום, טיולי הששיות, טיולי בין ארבעים, תתעדכנו, תיכנסו לרשימת הדיבור, יש, ויוצאים ממש בקרוב. השישיות בעקבות השישיות. השישיות. נו, תנה. אולי גחו לי. לא יודעת מדויק. כן. באמת, הצילום של ה... מישקו. תלך לי שלך דקר שלו, מה אתה אומר? ממש כמה דקות
דקות מפסת מספיק פתוחה שנוכל לעמוד שם, אבל אני לא רוצה שנפספס את האזור הדרומי, דרום-מערב והמערבי שלנו. שימו לב, דיברנו בבוקר, פתחנו בזה שבעצם הבקעה בנויה לנו מירידה של הרי השומרון, מורדות הרי השומרון. הרי השומרון, אנחנו רואים אותה ממש כאן. יש לנו פה את חלק משלוחת הר בזק, ממש הקרוב אלינו, הניסה רס רמלי, רמלי, ככה קוראים לו, ואחריו מצד שמאל אנחנו רואים את הר ג'דיר. מי שככה מצלצל, יש לנו את התמון, יש לנו את הג'דיר, אנחנו רואים אותם מאוד מאוד יפה מהר כביר. ואם יכלנו לעלות מטוס וככה לרדת דרומה יותר, היינו רואים את המפתח של נחל תרצה וכל השאר. מכיוון מערב אנחנו יכולים לראות את ממש, סליחה, צפון מערב, אם נדייק. כן, אני הולכת ככה בצדדים. אז צד שמאל שלי אנחנו רואים ממש משתפר לנו מעלינו עם האנטנה את, אבל מה, איזה רכס? הגלבוע, יפה מאוד. אז אנחנו רואים את מלכישוע. מלכישוע. ומרב, אנחנו נראה אותה עוד מהצד שלנו. המצפה, רואים אותה מאוד מאוד יפה. ומי שמסתכל בקו ישר אליי, תנסו להתמקד, אנחנו רואים את הטורבינות. ישבנו בתחילת היום, נכנסנו לתוך הבא
השלוחה והגענו לזה, וככה מחויות שלנו אנחנו תוקפים אצלית, זאת עולים ממש, קו ישר מולן, הבית על הבית והקרבנים, ואמרתי בין האורנים יש עוד קרבנים ובתים, עוד מעט כשנרד אתם תראו את המזווית קצת אחרת, בנוסף מכיוון צפון, מכיוון מזרח, בואו רגע, בואו לשפת ה... הגדול הזה, אנחנו רואים פה איזשהו משולש קטן על הרכס פה מולי ממזרח ישר ממני, אנחנו רואים את היישוב רותם למעלה, יישוב אקולוגי, בנייה בבוץ, מאוד מאוד ייחודי ויחיד פה בבקעת הירדן, בגישה, בסדר? כל הגישה, כל החינוך, לא כל אחד משהו עושה, אבל מזגנים נראה לי אי אפשר בלי, עם כל האקולוגיה. אבל כל הבנייה והחיים, אין כבישים ברותם, הבנייה היא מאוד משולבת, בנוף, אין פיתוח. אני מזמינה אתכם לטיול הבא שלנו, נסייר ברותם ובשמחה ככה נרחיב יותר. רותם, כפי שאמרתי, ישר ממני על ההר, על השלוחה, יש בתים למעלה. אנחנו רואים פה את הרכס היפהיפה הזה למעלה, רותם, בסדר? מתחתיו שיפולים ויש לנו מצד ימין של רותם את החווה של דידי ושירה עמוסי. חווה שקיימת, אמרתי לכם, ליד כל יישוב פה על, על ציר אלון, שעוד רגע אני אראה אותו, במרחב פה יש לנו יישובים וחוות ליד, אז החווה הזאת היא גם כן, עובדים שם חבר'ה, יש שם אוהל רוח יפה, חווה... גם אקולוגים. כן. תימנים? כן. הבדואים גם אקולוגים. נכון. אוקיי, אם אנחנו יורדים מרותם לכיווננו, אז באמת יש לנו פה מפתח של שדות ועוד. ובדואים פה שאלו אותי מה היחסים. אז הם חיים פה ואנחנו חיים שם. אין יותר מדי... אינטראקציה. אינטראקציה, כן. כאילו, מאבדים את השדות שלהם. השדות החקלאים, המון מכאן ממה שאתם רואים, זה של הבדואים פה. אבל חשוב לומר, אני אמרתי של הבדואים. המינוח בדואי הוא פשוט לא נכון כאן. מדובר פה באוכלוסייה פלסטינית שהגיעה לכאן, חלקה אגב מגבולות בתוך הקו הירוק, מהנגב ומקורות ערים, חלקה מפה. וזה בסדר, אפשר לחשוב מה שרוצים להגיע, הכל בסדר, אבל עצם ההגדרה, בדואים, נוודים, לא נוודות ולא בדואיות, האוכלוסייה הם חיים פה, והם לא, מי שככה קישר אולי את הבדואים בנוודות, אז לא, הם חיים פה כל יומות השנה. יש כאלה אגב שעולים לכאן למירי חורף. יש להם טאבו, יש להם שורים, יש להם נכון. אפילו מחברי. לא משהו. עוד מה אנחנו רואים עוד שנייה, רגע. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם ולסיים בזה. ראינו את רותם, אנחנו יורדים. בעצם, שימו לב, אנחנו יורדים ברומא. צד ימין, לוקחים מרותם ימינה ימינה ולמעלה משתפה לנו שם עוד רכס, זהו רכס אום זוקה, מי שמכיר, יפהיפה, יש שם גם חווה של אורי להתיישבות, הוא לא כל כך מיושב. ליד המחנה הרומי. רגע, אני לא רוצה אבל שתפספסו אותי. אז זה מצד דרום לנו, אם אנחנו עוד פעם חוזרים, אום זוקה, רותם, יורדים בשיפולים של רותם ומעבר לרותם. אנחנו רואים ישר ממני, מי מזהה, האם התחלנו שם בבוקר, שדמות מחולה. אז יש לנו פה ככה משולש מאוד יפה. תמיד שואלים אותי על המבנה, אוריה, מה זה המבנה שם בקצה? יש יישוב יפה, ירוק. וגבעה, זה באמת, רובן תתקן אותי, אבל זה היה ההתחלה של מבנה הישיבה שם. הייתי שם בבארץ. שעומד שם כרגע נטוש, יש דיבור על איזה בית מלון. מה זה כרגע? 30 שנה זה נטוש. יש הרבה זמן דיבורים. מתקדם, מתקדם הדיבורים. כל פעם שאתה מבקר, אורי חיים, מתקדם. זהו, זה ככה המכלול הגדול. ועמית אומר לי, אוריה, אל תשכחי. אני אשמח כל דבר, מרק. הוא רואה את הפה של הבקעה, ואת הפה הכי טוב בבקעת הירדן. הוא
נמצא ברותם, קפה רותם, אני מזמינה אתכם. עכשיו השעה 12, זהו, זה כבר גבולי, אבל ימי חמישי בערב, שישי בוקר, וכל יום עד שעה 2, אתם מוזמנים. אז מי שמחמדת? כן, כן. אולי רק עוד מילה אחת ששווה לה, אם אנחנו נמצאים בנקודה הזו, שנבין, לא רוצה, אני אצלח. אנחנו נמצאים פה בנקודה שהיא מאוד משמעותית היסטורית מבחינת הדרכים, מבחינת צומת הדרכים. זה לא סתם שהאזור הזה מיושב בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית באופן כללי, כי אנחנו נמצאים פה בצומת חשובה. איזה צומת? איזו צומת? מצד אחד יש לנו את דרך צפון דרום שמחברת בין יריחו לבית שאן, לא לאורך כל התקופות היא סלולה, כבר התחלנו, שמענו על זה מילה או שתיים, אבל היא לפחות קיימת, ודאי כדרך רומית, ודאי בתקופות אחרות, מחברת בין סקיטופוליס לאיליה קפיטולינה. מצד שני, יש את הדרך שיוצאת מסקיטופוליס, מבית שאן, ואחר מכן עולה, יש כמה צירים מקבילים, לא ניכנס עכשיו לרזולוציה הזאת, אולי נעשה סיור עם חיים בן דוד הזה, כמה דרכים שעולות וחותכות לכיוון טובס, כן, פחות או יותר שם, טובס ואז שכם. עכשיו, הנקודה שבה אנחנו נמצאים עכשיו, אני אגיד לכם המטר הספציפי הזה, אבל הנקודה שבה המליך, הערוץ של המליך, נפגש עם כביש 90, זה בעצם הצומת הגדולה, ולכן זה לא מפתיע שבסקר הר מנשה, כשעשו פה סקירות ארכיאולוגיה, הם עשו פה בכמה וכמה גבעות כאן מסביב, ממצאים רציפים מהמאה ה-12-13 לפני הספירה, זאת אומרת, תקופת השופטים, אוקיי, בסדר, פחות או יותר, ועד המאה ה-6-7 לפני הספירה, קרי סוף ימי בית ראשון. חלק מהדברים ודאי ישראלים, חלק מהדברים ודאי לא. אפשר להתווכח, אתרים ספציפיים, מי שמכיר את תל חמה שמתחבא לנו שם מאחורי הרכס, אז יש כמה וכמה אתרים, וזה לא סתם, זה בגלל שאנחנו נמצאים פה בצומת מאוד מאוד חשובה של דרכים. האם בגלל זה מחולה נקבעה איפה שהיא נקבעה? אז זה כבר נושא קצת יותר מורכב, כי כשהחליטו להקים פה יישובים מבקעת הירדן, אז היישוב הראשון אמנם מחולה, אבל הייתה מחשבה לחלק את המרחבים של מחולה, של בקעת הירדן, לכמה מרחבים, כאשר המרחב הדתי אמור להיות הכי בצפון הבקעה, למה? כדי שהוא יישען על הקיבוצים הדתיים. אז מחולה עונה נמצאת על צומת היסטורי, אבל היא לא נמצאת כאן בגלל שהיא צומת היסטורי, אלא בגלל שזה הכי קרוב להתיישבות הדתית. עכשיו כבר הדברים התחילו להתבלגן. אבל זה לא סתם שיש פה התיישבות הרבה יותר אינטנסיבית במפתח הזה, מאשר כל אזור אחר בבקעת הירדן, להוציא שני מקומות אחרים. להוציא האוג'ה, שהוא גם צומת דרכים, וכמובן ואדי פארה, נחל תרצה, שהוא צומת הדרכים החשובה ביותר. זאת אומרת, אם אתם רוצים לדעת איפה תמצאו התיישבות במקום יחסית שכיח או יחסית פריפריאלי ביחס למרכז, תצטרכו בדרך כלל לחפש את הצומת של הדרך, ועד הצמתים השונות מסביבם יש קניונים, עניינים אחרים, וכן, בעיניים שלנו אתם רואים, זה לא הרי. לא רק מחולה ושדמות היישובים שלנו, יש פה את ברדלה ואת אל אלבדה ואת כל היישובים האלה, שחלקם כבר יושבים פה בגודל הרבה יותר צנוע. מה הצומת? באוג'ה, טוב, זו שאלה קצת יותר מורכבת, אבל קודם כל, באוג'ה יש לך את ארכילייס. עכשיו, למה ארכילייס נמצאת שם? יש כמה דרכים שעולות לכיוון פצאל. גם דרכים רומיות שעולות, חותכות את החורבות של פצאל, ואחרי זה עולות לכיוון הסרטבה, כאלה שעולות לכיוון מה שאנחנו מכנים, זאת אומרת, העליות של מעלה אפרים וזה. זאת אומרת, יש שם גם כן כמה דרכים. זה לא באותו סדר גודל, אבל זה גם צומת. זה לא הדרך שעולה... אני הייתי רוצה שמח להוסיף כמה מילים. מה, לכיוון רימונים? כשאני לא זוכר... כן, אבל אני לא זוכר כמה היא עתיקה. תצפית, אתה ויעקב, תוסיפו, יש לנו תצפית שאני... דבר נוסף ואחרון, ממש ב... אין אחרון, נכון. דבר נוסף, ככה, אני... בכמה חודשים האחרונים מסיימת את תפקידי גם כרכזת נוער במחולה. ולמה אני אומרת את זה? כי הנוער המדהים שלנו, נוער מחולה, ככה מכיתה ז' עד י' ג', אפשר להגיד, וגם אחרי צבא, לקחו פה את כל המכלול הזה שטיילנו בו ורצו להנגיש אותו גם למטיילים ולקהל. אז כפי שראיתם, מרפסת התצפית, הברזלים והעמודים וכל המכלול הזה, זה הכל מהתוכניות עד ה... איך אומרים? הסנטימטרים והביצוע, זה הכל הם. אנחנו נעבור עכשיו בשביל של עוד כמה פרויקטים שהם עשו. מולנו אנחנו רואים את התצפית שהיא יפהפייה, יושבת על מיכל מים, שככה אפשר לפתוח, להשתכשך, כי אין לו, לפחות
לעבור מים, אז לפחות יהיה משהו שככה יהיה אפשר להתרענן. ותצפית יפהפייה שממש הכל הם עשו, הדגל היפה והניסה הזה שסיימו לבנות אותו ביום הזיכרון. עשינו פה ריצה לזכר סלעית ביום הזיכרון ורצים לזכרה, ובסיום הריצה היפהפייה הזאת ככה הם הניפו ו... עשו פה עבודה יפהפייה של הדגל ומהתורן ועד כל מה שאתם רואים פה מסביב. אז זה באמת שפו גדול להם, לראות ככה כוחות של נוער שבאים, פועלים ועושים. הגן שנעבור בו, העצים מימין ומשמאל, זה ניטל לזכר אסתר אורגן השנה, ממש לפני כמה חודשים. אתם מוזמנים ככה לבוא וליהנות. אנחנו מסיימים בתצפית אחרונה בדברים של יעקב, ככה סיפור אישי שלו מהאזור כאן, ואולי נצליח ככה לפגוש את דוד שיכבד אתכם בתמרים, ומי שירצה לרכוש ממנו אז בשמחה. תמרים מאוד מיוחדים, תמרי סוכריות ככה קוראים להם, הוא ידבר איתכם על זה בהמשך, אני מקווה שנספיק לתפוס אותו, ואחר כך לרחמים. אני בא שום דבר מכל הנוף מסדמות עד הטבור, לא עמדת כלום, מה אנחנו רואים פה? כן, אז זה בשמחה למטה, בתצפית. דרך לתצפית נוספת שבנו הנוער בשליט. איזה שם השם? ברוב המקומות, ברוב המקומות, הירדנים גם ידעו את זה, ואני אמרתי, מסתם השבט, אני מדבר על לפני 67, 19 שנה זה היה מדינת ירדן, מבחינתנו זה ירדנים, בכל דבר ועניין, לא הבחנו, פלסטינאים, סונים, שיעים, וירדן. הצבא הירדני, בסדר, וגם הם הבחינו בזה, והירדנים בנו את תעלת הרור, שדיברנו על הרור, או תעלת אבדאללה, לוקחת מים מהירמוך עד בערך מול יריחו. יש תעלה כזאת? יש תעלה בצד שני, והיא עובדת כל הזמן. עכשיו זה קצת, ישראל מוסיפה להם מים, 25 מיליון בשנה קוב, 50 מיליון השנה מגדילים את זה. יש פה בימים אלה נחנך פחות או יותר בצד שלנו איזשהו קו נוסף להביא מים לבקעה, וגם קצת לאזור שלנו עוד כמה עשרות מיליוני קוב מים ודיבורים כאלה ואחרים. ואני רוצה טיפה לאחור ל-66-7, לפני המלחמה. הירדנים גם הבחינו, ומי שעמד למעלה וגם מישהו שאל, מה כל השטחים האלה? לא סיפרת לנו, אורית. מישהו התלונן. זה המתלונן. אז אני אספר לך, ברשותך. שטחים מאוד גדולים, ועד 67, עד יוני 67, זה הצד הירדני. ברדה למחולה. יש פה קרבות שין בשין. אני קורא לזה שריון בשריון, זה שניים בשניים. שדמות וכפר מחולה ושדמות מחולה מול ברדה לבדה. מי יותר חזק? אצל מי זה יהיה שייך? הם שייכים לטובס או אלה שייכים, סליחה, לבית שאן או מעיינות או איזה מועצה שתרצו? ולא בקעת הירדן. בקעת הירדן בשען עמק היפן. אבל הירדנים הבחינו בגודל הזה ובעושר הזה הטמון, והתחילו להכין מה שנקרא גיחון, בעצם לא סיפון, גיחון מתעלת הרור, להעביר מים לצד הזה, להשקוט את כל האזור הזה, להפריח אותו. באמצעות חוק אלים שלובים, גיחון זה חוק אלים שלובים. נכון מאוד, הם כנראה שמעו על החוק הזה, הם עוד לא יודעים מה, הם יודעים לשבור את הכלים, אבל הם תכננו את חוק הכלים השלובים והביאו צנרות ושמו
צינורות גדולים מבטון, לעבור את השקע של הירדן שהסברתי את סמרון, ולעלות אל הקטרון, קצת יותר, וכל האזור הזה, במלחמת ששת הימים, נכנסו אליה, ונגמרה כמו שאנחנו יודעים, והכל אצלנו, או בעצם כלום לא אצלנו, והצינורות עוד נשארו בשטח. מ-67 עד ימינו עוד אפשר להגיע לחלק מהצינורות, חלק יש בעיה, זה מעבר לגדר, ואנחנו, הגבול שלנו בגדר ולא בירדן וכו' וכו', אבל היה תוכנית שלהם את כל השטחים האלה להשקות. אז זה אחד לגבי השטחים, אולי אני ארחיב על זה מעט. ב-94, חתמנו חוזה שלום עם ירדן. ובחוזה השלום יש די הרבה נספחים, תרבות ובריאות ומים וחקלאות ועוד כל מיני, והגבול עם ירדן מתחיל בכנרת, או מתחיל בירמוך, באי השלום, כשמו כן הוא, ונגמר ממש כמעט מזרחית לנו, טיפה אפילו צפונה, מתחת לטירת צבי. מול טירת צבי נגמר אבן גבול מספר 1, הקו הידוע. משם והלאה אין הסכם עם ירדן, והירדנים לא מכירים בו. מישהו העלה פה באיזה דיבור על מים להביא, ירדן לא מכירה בזה, כי זה לא גבול בין ירדן וישראל עד ימינו אלה. זה ימשיך גם עד 2024 וגם הלאה, לא יודע מתי. והגבול עם ירדן מתחדש ליד עין גדי, אם תרצו, באזור שם. עשו את הגשר ליד טירת צבי. ליד טירת צבי עשו גשר, הוא כבר עומד כמה שנים, אבל... כן, אני לא רוצה לעשות פרסומת לטירת צבי, אז מוזמנים לראות. אבל מה יהיה עם זה, ואיך זה יהיה, ועם מי זה יהיה? עשו גשר, אם הזכרת, עשו גשר ליד טירת צבי. אזור סחר כזה. ירדן, אזור סחר חופשי, הרעיון של שמעון פרס ז"ל, היה מפגש גבולות. ישראל, ירדן, ולצורך העניין, האום קרא לזה ב-47, מדינה ערבית. ככה היא נמצאת באיזה מקום בספרות, פה כאילו לא, זה מדינה ערבית. מה זה, מי זה, כמה זה. לאלוהים פתרונים, אנחנו ב-67 לא השכלנו, לא פתחנו את העיניים. ועד היום אנחנו הגשר לא נפתח. עוצמים אותם. הגשר? לא נפתח, אוקיי, נפתח. לא, יש שער לפני, וצד שני... אז זהו, אני הייתי שם לפני שנה... זה היה סגור עדיין, היינו גם לפני כמה שנים. זה היה בבנייה... עם דייל לוי היינו. תבוא, היינו... היינו... זה התחילים על המפעלים את חלבות? הירדנים עובדים כבר 10 שנים. המפעלים בצד הירדני עובד? הצד הירדני עובד, 10 שנים, רואים מפה, קשה לראות כרגע בגלל האבק. אבל זה לא צריך מפעלים משותפים? זה צריך להיות אזור סחר חופשי, אתה יכול להיכנס חופשי, אבל לא לעבור מעבר. זה מובלעת כזאת. אז זהו, הגשר סגור, הגשר סגור. יש כבר מגרש חנייה ויש מגדל ויותר נוח לצפות, אבל... הייתי שם לפני שנה, שומרים סילקו אותנו. טוב, חברים, אז תודה רבה. תזכיר לי שוב, בני, בני מור. תודה רבה, בני. הנציגות שלנו מהעמק. ככה, כמה דברים לסגירה. אז אנחנו נמצאים פה בנקודה האחרונה לפני שאנחנו נעלה לרכבים לכיוון... לכיוון המעיין החדש, מעיין הדגל. אני רוצה שיעקב פה, בתור אדם שככה הקים פה את ההיאחזות, יספר לנו ככה על השוחות מנקודת מבט אישית של המקום הזה. בנוסף, כן, הספקנו את דוד, ומי שרוצה אחרי הדרכה ככה של יעקב, אפשר להיפגש עם דוד, הוא הכין לכם פה כל מיני דברים טעימים, ומי שרוצה לשמוע קצת הסבר על הסוג של התמרים שלו ונרכוש, אז בשמחה אפשר לטעום, ועוד רגע. אז יעקב, בבקשה. אני מחזיר אתכם 54 שנים אחורה לעלייה של מחולה למקום. העלייה עצמה הייתה מאחורי השלוחה הזו, בין השלוחה שרואים לבין שדמות מחולה, יש שם נחל, מין ודיון, שם הייתה ההיאחזות הראשונה. כשהרעיון היה שמהגבעה, איפה שהמבנה הזה של הישיבה, משם אפשר לצפות על הירדן. שם הייתה עמדה, ישבו שני חיילים ושמרו על מדינת ישראל. זה היה 68-69, הקימו... כן, בערך שנה אחר כך הקימו את ההיאחזות כאן. לא יישוב כזה גדול, כמה בתים. יישוב גבול, אין גדר, אין מערכת סיורים, אין כלום.
ויש ערבים סביב, הירדנים מדי פעם עוברים גם את הירדן, ולכן בנו את זה כמערך מבוצר. עם הטובה? עם הטובה? ואז הטובה? לא, הטובה באה יותר מאוחר. הטובה זה סיפור אחר. בכל מקרה, המקום שאנחנו עומדים בו היה עמדת חוץ של מחולה, נקרא הקיפוד. כל התעלות שאתם רואים כאן סביב נבנו לצורך שמירה על מחולה ועל צירי התנועה. כלומר, מכאן ראו גם את הכביש שהולך לכיוון טובאס, גם הכביש היותר רחוק, איפה שהמסעית נוסעת, שזה כביש 90, כביש החוצה ישראל, אפשר לומר. עכשיו, העמדה הייתה עמדת חוץ, כלומר, עלו לכאן לפנות ערב, ומי שעלה נשאר כאן עד הבוקר. אסור היה לעלות. מקרה אחד של אחד המקים שהחליט, או סמל, אני כבר לא זוכר, שרצה לבדוק עם החבר'ה ערים כאן. הוא עלה בלילה. עכשיו, מסביב היו חוטי... תיל ממעיד. תיל ממעיד של מה שנקרא, מוקשי תאורה. מוקשי תאורה. בקיצור, זה היה כאן סביב, הוא נתקל באחד מהחוטים האלה. ירו עליו, הוא היה מספיק חכם כדי לדלוש אחורה, והמזלו הוא נשאר בחיים. אבל היה סיפור כזה. היו ערניים. אז זה אומר שהיו ערניים. החבר'ה היו ערניים. הבדיקה הצליחה. כן, הבדיקה הצליחה. ואז בבוקר הוא אמר לי, זה הייתה רק בדיקת ערנות. אוקיי. עכשיו, הייתה כאן תקופה, אז עוד סיפור אישי. באזור ההוא, לא רואים כרגע, יש מבנה של חווה. כשיוצאים ממחולה, יש מצד שמאל חווה. זו הייתה משיבה של הירדנים. היו כאן התקפות של קטיושות, לא מעט, משהו של הימים האלה, 50 שנה אחורה. המחולה הייתה מטווחת, המקלטים, לא היה ממדים, לא היה דבר כזה, היו מקלטים שהיו בעצם מסקי חול, מחפורות בתוך האדמה. ולי אישית, באחד הלילות, יצא לשמור שם, וראינו את היציאה של קטיושות לכיוון מחולה. והודענו, מיד בקשר, יש ירי, כמה שהספיקו נכנסו למקלטונים האלה, למחברות האלה. למזלנו, רוב הקטושות עברו את היישוב או נפלו לפני, אחד נכנס ממש ליד מחברת כזו לתוך הדופן והוא התפוצץ לתוך האדמה, ואחד היהודים הנחמדים, פוקולוביץ', כן, עשה ממנו חנוכיה. יש לו חנוכיה בגינה מפגז קטושה. עד כאן דבריי. חבר'ה, רק אני מזכיר, אנחנו, מי שירצה, במעיין אנחנו נפתח שולחן ועל השולחן יהיה את החולצות הכחולות האלה לרכישה. תביאו כסף מדויק, 20 שקלים, תודה. הם שקלים, כן? לא, זה רק חשוב. לא, החולצות שאתה מוכנים. טוב, אז לסיום, לפני שאנחנו מתפזרים לרכבים, אני יודעת שברגע שתראו מים, אני אוכל רק לרצות לדבר, במיוחד פה בבקעת הירדן. אז א', ככה לסיכום, יש לנו כאן את התמרים. אנחנו עברנו היום, אם שמתם לב, במטע התמרים בעמק. זה מטע שדוד מטפח אותו, מגדל אותו, שם עצר חברנו מטירת צבי לספר. מי שירצה, דוד יספר קצת על התמרים שלו בעוד דקה. חוץ מזה, רציתי ככה להודות לכם ולהגיד לכם תודה רבה. אני ממשיכה איתכם למעיין, אל דאגה. אבל תודה על יום טיול, על רצון ככה ללמוד ולהקשיב יחד, ואני מזמינה אתכם בטיולים הבאים להיכנס לאתר, להירשם ולהיות מעודכנים. תודה חברים. זהו, אנחנו מגדלים אותה פה באזור, במחולה בעיקר,
המטע שעברתם זה מטע של הזן שכתוב דרי. הדרי בעצם עיקר הגידול שלו הוא היום יותר ללולבים ופחות לפרי. רוב ההכנסה שלו זה מלולבים, לכן הרבה פעמים אנחנו אפילו לא מגדלים את הפרי אלא משאירים את הלולב בלבד. מי שמכיר לולב דרי, זה הלולב המאוחר. שר הפנים, אה? שר הפנים. שר הפנים, בדיוק. אפשר להתפרנס מזה? מה לולבים? אפשר להתפרנס מזה? אפשר להתפרנס, יש מספיק, אפשר להתפרנס מזה. זהו, אז מוזמנים לטעום, מי שרוצה לקנות, הקופסאות החומות זה קילו, זה ב-20 שקל, השקופות זה קילו וחצי, זה ב-30 שקל. יש שם מספר לפייבוקס או ביט בפתק, חבר. אין משקיעות. אין משקיעות. אתה לא מגיע למטה, אתה מגיע לפני מלא אפרים, יש לך פשעה ימינה. ואתה עולה 505 וזה חוצה שמור. לאן הפרה שעומדת? לא, זה לא נראה לי מעיין, זה... לא, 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 אני אמרתי, מסתן אחרת, זאת אומרת, אני מדבר על לפני 67. 17 שנה, זה היה מדינת ירדן. מבחינתנו זה ירדנים, בכל דבר ועניין, לא הבחנו. פלסטינאים, סונים, שיעים, וירדן. הצבא הירדני. בסדר. וגם הם הבחינו בזה, והירדנים בנו את תעלת הרור. כשדיברנו על הרור, או תעלת הבדלה, לוקחת מים מהירמוך, עד בערך מול יריחו. יש תעלה כזאת? יש תעלה בצד שני, והיא עובדת כל הזמן. עכשיו זה קצת, ישראל מוסיפה להם מים, 25 מיליון בשנה קוב, 50 מיליון, השנה מגדילים את זה, יש פה, בימים אלה נחנך פחות או יותר בצד שלנו איזשהו קו נוסף להביא מים לבקעה וגם קצת לאזור שלנו, עוד כמה עשרות מיליוני קוב מים ודיבורים כאלה ואחרים. אני רוצה טיפה לאחור ל-66-7, לפני המלחמה, הירדנים גם הבחינו, ומי שעמד למעלה וגם מישהו שאל, מה כל השטחים האלה? לא סיפרת לנו, אורית. מישהו התלונן. אני. זה המתלונן. זה המתלונן. אז אני אספר לך, ברשותך. שטחים מאוד גדולים, ועד 67, עד יוני 67, זה הצד הירדני. ברדה למחולה. יש פה קרבות שין בשין. אני קורא לשריון בשריון, זה שניים בשניים, שדמות וכפר מחולה ושדמות מחולה מול ברדלה ובדה, מי יותר חזק? אצל מי זה יהיה שייך? הם שייכים לטובס או אלה שייכים, סליחה, לבית שאן או מעיינות או מה, איזה מועצה שתרצו? ולא בקעת הירדן, לא בקעת הירדן. בקעת הירדן בשען עמק הירדן. אבל הירדנים הבחינו בגודל הזה ובעושר הזה הטמון, והתחילו להכין מה שנקרא גיחון בעצם, לא סיפון, גיחון מתעלת הרור, להעביר מים לצד הזה, להשקוט את כל האזור הזה, להפריח אותו. באמצעות חוק אלים שלובים, גיחון זה חוק אלים שלובים. נכון מאוד, הם כנראה שמעו על החוק הזה, הם עוד לא יודעים מה זה, הם יודעים לשבור את הכלים, אבל הם תכננו את חוק הכלים השלובים והביאו צנרות ושמו צינורות גדולים מבטון, לעבור את השקע של הירדן, שיזבח קפה מאוד, ולעלות אל הקטע הרוב, קצת יותר, וכל האזור הזה, במלחמת ששת הימים, נכנסו אליה, ונגמרה כמו שאנחנו יודעים, והכל אצלנו, או בעצם כלום לא אצלנו, והצינורות עוד נשארו בשטח. מ-67 עד ימינו עוד אפשר להגיע לחלק מהצינרות, חלק יש בעיה, זה מעבר לגדר, ואנחנו, הגבול שלנו בגדר ולא בירדן וכו' וכו', אבל היה תוכנית שלהם את כל השטחים האלה להשקות. אז זה אחד לגבי השטחים, אולי אני ארחיב על זה מעט. ב-94, 5, חתמנו חוזה שלום עם ירדן. ארבע. ובחוזה השלום יש די הרבה נספחים, תרבות ובריאות ומים וחקלאות ועוד כל מיני. והגבול עם ירדן מתחיל בכנרת, או מתחיל בירמוך, באי השלום.
כשמו כן הוא, ונגמר ממש כמעט מזרחית לנו, טיפה אפילו צפונה, מתחת לטירת צבי, מול טירת צבי נגמר אבן גבול מספר 1, הקו הידוע, משם והלאה אין הסכם עם ירדן, והירדנים לא מכירים בו, מישהו העלה פה באיזה דיבור על מים להביא, ירדן לא מכירה בזה כי זה לא גבול בין ירדן וישראל, עד ימינו אלה. זה ימשיך גם עד 2024 וגם הלאה, לא יודע מתי, והגבול עם ירדן מתחדש ליד עין גדי, אם תרצו, באזור שם. עשו את הגשר ליד טיר הצבי. ליד טיר הצבי עשו גשר, הוא כבר עומד כמה שנים, אבל... כן, אני לא רוצה לעשות פרסומת לטיר הצבי, אז מוזמנים לראות, אבל... מה יהיה עם זה, ואיך זה יהיה, ועם מי זה יהיה, עשו גשר, הזכרת, עשו גשר ליד טיר הצבי, אזור סחר כזה. הירדן, אזור סחר חופשי, הרעיון של שמעון פרס ז"ל, היה מפגש גבולות. ישראל, ירדן, ולצורך העניין, האום קרא לזה ב-47, המדינה הערבית. ככה היא נמצאת באיזה מקום בספרות, פה כאילו לא... זה מדינה ערבית. מה זה, מי זה, כמה זה. לאלוהים פתרונים, אנחנו ב-67 לא השכלנו, לא פתחנו את העיניים. ועד היום אנחנו עוצמים אותם. הגשר לא נפתח. עוצמים אותם. הגשר? לא נפתח, אוקיי, נפתח. לא, יש שער לפני, וצד שני... אז זהו, אני הייתי שם לפני שנה... זה היה סגור עדיין, היינו גם לפני כמה שנים. זה היה בבנייה... עם דאי לוי היינו. תבואו, היינו... היינו... נתחילים על המפעלים התחילה לעבוד? הירדנים עובדים כבר 10 שנים. המפעלים והצד הירדני עובד? הצד הירדני עובד, 10 שנים, רואים מפה, קשה לראות כרגע בגלל האבק. אבל זה לא צריך מפעלים משותפים? זה צריך להיות אזור סחר חופשי, אתה יכול להיכנס חופשי, אבל לא לעבור מעבר. זה מובלעת כזאת. אז זהו, הגשר סגור, הגשר סגור. יש כבר מגרש חנייה ויש מגדל, אז יותר נוח לצפות, אבל... הייתי שם לפני שנה, שומרים סילקו אותנו. טוב, חברים, אז תודה רבה. תזכיר לי שוב, בני, בני. מור, תודה רבה בני, הנציגות שלנו מהעמק, ככה, כמה דברים לסגירה, אז אנחנו נמצאים פה בנקודה האחרונה לפני שאנחנו נעלה לרכבים לכיוון המעיין החדש, מעיין הדגל. אני רוצה שיעקב פה בתור אדם שככה הקים פה את, את היחזות, יספר לנו ככה על השוחות מנקודת מבט אישית של המקום הזה. בנוסף, כן, הספקנו את דוד, ומי שרוצה אחרי הדרכה ככה של יעקב, אפשר להיפגש עם דוד, הוא הכין לכם פה כל מיני דברים טעימים, ומי שרוצה לשמוע קצת הסבר על הסוג של התמרים שלו ונרכוש, אז בשמחה אפשר לטעום, עוד רגע. אז יעקב, בבקשה. אני מחזיר אתכם 54 שנים אחורה לעלייה של מחולה למקום. העלייה עצמה הייתה מאחורי השלוחה הזו, בין השלוחה שרואים לבין שדמות מחולה, יש שם נחל, מין ודיון, שם הייתה ההיחזות הראשונה. כשהרעיון היה שמהגבעה, איפה שהמבנה הזה של הישיבה, משם אפשר לצפות על הירדן. שם הייתה עמדה, ישבו שני חיילים ושמרו על, על מדינת ישראל. זה היה 68-69. הקימו, כן, בערך שנה אחר כך הקימו את ההיחזות כאן. לא יישוב כזה גדול, כמה בתים. יישוב גבול, אין גדר, אין מערכת סיורים, אין כלום. ויש ערבים סביב, הירדנים מדי פעם עוברים גם את הירדן, ולכן בנו את זה כמערך מבוצר. עם הטובה? עם הטובה? ואז הטובה? לא, הטובה באה יותר מאוחר. הטובה זה סיפור אחר. בכל מקרה, המקום שאנחנו עומדים בו היה עמדת חוץ של מחולה, נקרא הקיפוד. כל התעלות שאתם רואים כאן סביב נבנו לצורך שמירה על מחולה ועל צירי התנועה. כלומר, מכאן ראו גם את הכביש שהולך לכיוון טובאס, גם הכביש היותר רחוק, איפה שהמסעית נוסעת, שזה כביש 90, כביש, 90, כביש החוצה, חוצה ישראל, אפשר לומר. עכשיו, העמדה הייתה עמדת חוץ, כלומר, עלו לכאן לפנות ערב, ומי שעלה נשאר כאן עד הבוקר. אסור היה לעלות, מקרה אחד של אחד המקים שהחליט, או סמל, אני כבר לא זוכר, שרצה לבדוק עם החבר'ה ערים כאן. הוא עלה בלילה, עכשיו מסביב היו חוטי... תיל ממיד.
תיל ממעיט של מה שנקרא פגזי, לא פגזי, מקשי תאורה. בקיצור, זה היה כאן סביב, הוא נתקל באחד מהחוטים האלה, ירו עליו, היה מספיק חכם כדי לגלוש אחורה, ולמזלו הוא נשאר בחיים. אבל היה סיפור כזה. אז זה אומר שהיו ערניים. החבר'ה היו ערניים. הבדיקה הצליחה. כן, הבדיקה הצליחה. ואז בבוקר אמר לי, זה הייתה רק בדיקת ערנות. אוקיי. עכשיו, הייתה כאן תקופה, אז עוד סיפור אישי. באזור ההוא, לא רואים כרגע, יש מבנה של חווה. כשיוצאים ממחולה, יש מצד שמאל חווה. זו הייתה משיבה של הירדנים. היו כאן התקפות של קטיושות, לא מעט. משהו של הימים האלה, 50 שנה אחורה. המחולה הייתה מטווחת. המקלטים, לא היה ממדים, לא היה דבר כזה, היו מקלטים שהיו בעצם מסקי חול, מחפורות בתוך האדמה. ולי אישית, באחד הלילות יצא לשמור שם, וראינו את היציאה של קטיושה לכיוון מחולה. והודענו מיד בקשר, יש ירי, כמה שהספיקנו נכנסו למקלטונים האלה, למחפורות האלה, למזלנו. רוב הקטושות עברו את היישוב או נפלו לפני, אחד נכנס ממש ליד מחפורת כזו לתוך הדופן והתפוצץ לתוך האדמה, ואחד היהודים הנחמדים, פוקולוביץ', כן, עשה ממנו חנוכיה. יש לו חנוכיה בגינה מגז קטושה. עד כאן דבריי. חבר'ה, רק אני מזכיר, אנחנו, מי שירצה, במעיין אנחנו נפתח שולחן, ועל השולחן יהיה את החולצות הכחולות האלה לרכישה. תביאו כסף מדויק, 20 שקלים, תודה. הם שקלים, גם? עמית, לא, לא, זה רק חשוב. טוב, אז לסיום, לפני שאנחנו מתפזרים לרכבים, אני יודעת שברגע שתראו מים, אני אוכל רק לרצות לדבר, במיוחד פה בבקעת הירדן. אז א', ככה לסיכום, יש לנו כאן את התמרים, אנחנו עברנו היום, אם שמתם לב, במטע התמרים בעמק. זה מטע שדוד מטפח אותו, מגדל אותו, שם עצר חברנו מטירת צבי לספר. מי שירצה, דוד יספר קצת על התמרים שלו בעוד דקה. חוץ מזה, רציתי ככה להודות לכם ולהגיד לכם תודה רבה. אני ממשיכה איתכם למעיין, אל דאגה. אבל תודה על יום טיול, על רצון ככה ללמוד ולהקשיב יחד. ואני מזמינה אתכם בטיולים הבאים להיכנס לאתר, להירשם ולהיות מעודכנים. תודה חברים. דוד וייסמן ממקימי גבעת צלית, מגדל התמרים פה בבקעה, בצפון הבקעה, בבקשה. ברוכים הבאים. אנחנו מגדלים פה את התמרים האלה שאתם לא, בדרך כלל לא רגילים לראות אותם, אתם מחכים להם מג'ול. אז יש פה זנים יותר קטנים. הם יותר ותיקים בארץ, שמג'ול נכנס קצת דחק אותם, אבל היתרון היחיד שלו זה הגודל, חוץ מזה אני חושב שהם טעימים מאוד. זהו, אנחנו מגדלים אותם פה באזור, במחולה בעיקר. המטע שעברתם זה מטע של הזן שכתוב דרי. הדרי בעצם עיקר הגידול שלו הוא היום יותר ללולבים ופחות לפרי. רוב ההכנסה שלו זה מלולבים, לכן הרבה פעמים אנחנו אפילו לא מגדלים את הפרי אלא משאירים את הלולב בלבד. מי שמכיר לולב דרי, זה הלולב המאוחר. שר הפנים, שר הפנים, בדיוק. אפשר להתפרנס מזה? אפשר להתפרנס, יש מספיק, אפשר להתפרנס מזה. זהו, אז מוזמנים לטעום, מי שרוצה לקנות, הקופסאות החומות זה קילו, זה ב-20 שקל, השקופות זה קילו וחצי, זה ב-30 שקל. יש שם מספר לפייבוקס או ביט, בפתק, חבר. אין משקיעות. יש שם דרך. אין בעיה. אין בעיה. איפה אתה נוסע? לא ככה.
אין משקיעות. אפרים, אתה מגיע? אתה מגיע לפני מלא אפרים, יש לך פנייה ימינה. כשאתה עולה 505 וזה חוצה שמות. למה פרה שעומדת? לא, זה לא נראה לי מעיין. מה זה עליי? לא, לא עובדת. שעומדת עליי. הבאים, לאליאל מדריד. היי מדריד. אוקיי, חברים יקרים, אז זאתי כמו שאמרתי, הנקודה היחסית האחרונה שלנו לפני סיום. אני רוצה ככה לסגור כמה מעגלים. לא כל כך התייחסתי פה היום לצמחייה המדברית והמעט ים תיכונית שראינו. אני מודעת למצב שלנו כרגע, אני לא ארחיב על זה, אבל רק אני אגיד שאנחנו אפשר למצוא פה ולראות, אנחנו נראה גם בהמשך רתמים לצד סירות, לצד צמחייה שבעצם מחזיקה מעמד של זפים. אז ראינו פה גם את העץ ליד המעיין וגם את השיחים הירוקים שפזורים פה, שיזף השיח. מישהו יודע להגיד לי מה ההבדל בין שיזף העץ לשיזף השיח, למה מבדילים ביניהם? אחד הוא באמת שיח, הוא אף פעם לא יעץ, יישאר תמיד לעולם שיח. הפירות מאוד עונים, פירות של שיזף ומאזדונים שאוכלים להיות בדימים ואפשר לאכול אותם. נסבא תימני שאני מלכת אותם ככה בענאה. זה ככה סגירה על עניין הצומח. באמת מה שדורש הצומח פה דורש לו המון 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 הישרדות, גם בתנאי שטח החמים וגם האדמה ועוד. ככה מה אנחנו רואים מסביבנו? אז אני רוצה שנייה להסתכל ישר ממני ולהסתכל על כל המרחב בעצם שטיינו פה, וזה ככה נקודה יפה לסכם בה, די לסכם בה את היום. אנחנו רואים כאן צפון מזרח אלינו את גבעת סלעית, וגבעת סלעית, רואים פה את בית קבע של אחות של סלעית, אלה, הקרוב אלינו, ובין האורנים יש לנו את הקרבנים ואת שכונת הקבע שנמצאת צפונית יותר. אם תיקחו מגבעת סלעית מערב הסלעית הצפונה, יש לנו את תחושת הקליפוסים שישבנו בתחילת היום. יש עוד קרבנים ובתים. עוד מעט כשנראית אתם תראו את המזווית קצת אחרת. בנוסף מכיוון צפון, מכיוון מזרח, בואו רגע, בואו לשפת ה... ממזרח ישר ממני אנחנו רואים את היישוב רותם למעלה, יישוב אקולוגי, בנייה בבוץ, מאוד מאוד ייחודי ויחיד פה בבקעת הירדן בגישה. בסדר? כל הגישה, כל החינוך, לא כל אחד משהו עושה, אבל מזגנים נראה לי אי אפשר בלי עם כל האקולוגיה. אבל כל הבנייה והחיים, אין כבישים ברותם, הבנייה היא מאוד משולבת בנוף, אין פיתוח. אני מזמינה אתכם לטיול הבא שלנו, נסייר ברותם ובשמחה ככה נרחיב יותר. רותם, כפי שאמרתי, ישר ממני על ההר, על השלוחה, יש בתים למעלה. אנחנו רואים פה את הרכס היפהיפה הזה למעלה, או רותם, בסדר? מתחתיו שיפולים ויש לנו מצד ימין של רותם את החווה של דידי ושירה עמוסי. חווה שקיימת, אמרתי לכם, ליד כל יישוב פה על ציר
עיר אלון, שעוד רגע אני אראה אותם. במרחב פה יש לנו יישובים וחוות ליד. אז החווה הזאת היא גם כן, עובדים שם חבר'ה, יש שם אוהל אירוח יפה. חווה... גם אקולוגים. כן. תימנים? כן. הבדואים גם אקולוגים. נכון. אוקיי, אם אנחנו יורדים מרותם לכיווננו, אז באמת יש לנו פה מפתח של שדות ועוד. ובדואים פה שאלו אותי מה היחסים. אז הם חיים פה ואנחנו חיים שם. אין יותר מדי... אינטראקציה. אינטראקציה, כן. כאילו, מאבדים את השדות שלהם. השדות החקלאים, המון מכאן, ממה שאתם רואים, זה של הבדואים פה. אבל חשוב לומר, אני אמרתי של הבדואים. המינוח בדואי הוא פשוט לא נכון כאן. מדובר פה באוכלוסייה פלסטינית שהגיעה לכאן, חלקה אגב מגבולות בתוך הקו הירוק, מהנגב ומקורות ערים, חלקה מפה. וזה בסדר, אפשר לחשוב מה שרוצים להגיע, הכל בסדר, אבל עצם ההגדרה, בדואים, נוודים, לא נוודות ולא בדואיות, האוכלוסייה הם חיים פה, והם לא, מי שככה קישר אולי את הבדואים בנוודות, אז חיים פה כל ימות השנה. יש כאלה אגב שעולים לכאן למירי חורף. יש להם טאבו, יש להם שורים, יש להם את חורף. זה נכון. אפילו מחברות. לא משהו. לא משהו. לא משהו. לא משהו. לא משהו. עוד מה אנחנו רואים עוד שנייה. רגע. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם ולסיים בזה. ראינו את רותם, אנחנו יורדים. בעצם, שימו לב, אנחנו יורדים דרומה. צד ימין, לוקחים מרותם ימינה ימינה ולמעלה משתפה לנו שם עוד רכס, זהו רכס אום זוקה, מי שמכיר, יפהפה, יש שם גם חווה של אורי להתיישבות, הוא לא כל כך מיושב ליד המחנה הרומי. רגע, אני לא רוצה אבל שתפספסו אותי. אז זה מצד דרום לנו. אם אנחנו עוד פעם חוזרים, אום זוקה, רותם, יורדים בשיפולים של רותם ומעבר לרותם, אנחנו רואים ישר ממני, מי מזהה, האם התחלנו שם בבוקר, שדמות מחולה. אז יש לנו פה ככה משולש מאוד יפה. תמיד שואלים אותי על המבנה, אוריה, מה זה המבנה שם בקצה? יש יישוב יפה ירוק. וגבעה, זה באמת, רובן תתקן אותי, אבל זה היה ההתחלה של מבנה הישיבה שם. הייתי שם בבארץ. שעומד שם כרגע נטוש, יש דיבור על איזה בית מלון. מה זה כרגע? 30 שנה זה נטוש. יש הרבה זמן דיבורים. כל פעם שאתה מבקר אורי חיים מתקדם. זהו, זה ככה המכלול הגדול. ועמית אומר לי, אוריה, אל תשכחי. אני אשמח כל דבר כבר. זה של הביקה, בית קפה הכי טוב בביקת הירדן. הוא נמצא ברותם, קפה רותם, אני מזמינה אתכם. עכשיו השעה 12. זהו, זה כבר גבולי. אבל ימי חמישי בערב, שישי בוקר. וכל יום עד שעה 2 אתם מוזמנים. אז אם יש לי מחמדת? כן, אולי רק עוד מילה אחת ששווה, אנחנו כבר נמצאים בנקודה הזו שנבין, אנחנו נמצאים פה בנקודה שהיא מאוד משמעותית היסטורית מבחינת הדרכים, מבחינת צומת הדרכים. זה לא סתם שהאזור הזה מיושב בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית באופן כללי, כי אנחנו נמצאים פה בצומת חשובה. איזה צומת? איזו צומת? מצד אחד יש לנו את דרך צפון דרום שמחברת בין יריחו לבית שאן, לא לאורך כל התקופות תסלולה, כבר התחלנו, שמענו על זה מילה או שתיים, אבל היא לפחות קיימת, ודאי כדרך רומית, ודאי בתקופות אחרות, מחברת בין סקיטופוליס לאיליה קפיטולינה. מצד שני יש את הדרך שיוצאת מסקיטופוליס, מבית שאן, ואחר מכן אולי יש כמה צירים מקבילים, לא ניכנס עכשיו לרזולוציה הזאת, אולי נעשה סיור עם חיים בן דוד הזה, כמה דרכים שעולות וחותכות לכיוון טובאס, כן, פחות או יותר שם, טובאס ואז שכם. עכשיו, הנקודה שבה אנחנו נמצאים עכשיו, אני אגיד לכם המטר הספציפי הזה, אבל הנקודה שבה המליך, הערוץ של המליך, נפגש עם כביש 90, זה בעצם הצומת הגדולה, ולכן זה לא מפתיע שבסקר הר מנשה, כשעשו פה סקירות ארכיאולוגיה, הם עשו פה בכמה וכמה גבעות כאן מסביב, ממצאים רציפים מהמאה ה-12-13 לפני הספירה, זאת אומרת, לתקופת השופטים, אוקיי, בסדר, פחות או יותר, ועד המאה ה-6-7 לפני הספירה, קרי סוף ימי בית ראשון. חלק מהדברים ודאי ישראלים, חלק מהדברים ודאי לא. אפשר להתווכח, אתרים ספציפיים, מי שמכיר את תל חמה שמתחבל לנו שם מאחורי הרכס,
אז יש כמה וכמה אתרים, וזה לא סתם, זה בגלל שאנחנו נמצאים פה בצומת מאוד מאוד חשובה של דרכים. האם בגלל זה מחולה נקבעה איפה שהיא נקבעה? אז זה כבר נושא קצת יותר מורכב, כי כשהחליטו להקים פה יישובים מבקעת הירדן, אז היישוב הראשון אמנם מחולה, אבל הייתה מחשבה לחלק את המרחבים של מחולה, של בקעת הירדן, לכמה מרחבים, כאשר המרחב הדתי אמור להיות הכי בצפון הבקעה, למה? כדי שהוא יישען על הקיבוצים הדתיים. אז מחולה אומנם נמצאת על צומת היסטורי, אבל היא לא נמצאת כאן בגלל שהיא צומת היסטורי, אלא בגלל שזה הכי קרוב להתיישבות הדתית. עכשיו כבר הדברים התחילו להתבלגן. אבל זה לא סתם שיש פה התיישבות הרבה יותר אינטנסיבית במפתח הזה, מאשר כל אזור אחר בבקעת הירדן, להוציא שני מקומות אחרים. להוציא האוג'ה, שהוא גם צומת דרכים, וכמובן ואדי פארה, נחל תרצה, שהוא צומת הדרכים החשובה ביותר. זאת אומרת, אם אתם רוצים לדעת איפה תמצאו התיישבות במקום יחסית שכיח או יחסית פריפריאלי ביחס למרכז, תצטרכו בדרך כלל לחפש את הצומת של הדרך, ועד הצמתים השונות מסביבם יש קניונים ועניינים אחרים, וכן, בעיניים שלנו אתם רואים, זה לא הרי לא רק מחולה ושדמות היישובים שלנו, יש פה את ברדלה ואת אל אלבדה ואת כל היישובים האלה שחלקם כבר יושבים פה בגודל הרבה יותר צנוע. מה הצומת? באוג'ה, טוב, זו שאלה קצת יותר מורכבת, אבל קודם כל, באוג'ה יש לך את ארכילייס. עכשיו, למה ארכילייס נמצאת שם? יש כמה דרכים שעולות לכיוון פצאל. גם דרכים רומיות שעולות, חותכות את החורבות של פצאל, ואחרי זה עולות לכיוון הסרטבה, כאלה שעולות לכיוון מה שאנחנו מכנים, זאת אומרת, העליות של מעלה אפרים וזה. זאת אומרת, יש שם גם כן כמה דרכים. זה לא באותו סדר גודל, אבל זה גם צומת. זה לא הדרך שעולה... אני הייתי רוצה שמח להוסיף כמה מילים. מה, לכיוון רימונים? כשאני לא זוכר... כן, אבל אני לא זוכר כמה היא עתיקה. אתה ויעקב תוסיפו, יש לנו תצפית שאני... דבר נוסף ואחרון, ממש ב... אין אחרון, נכון. דבר נוסף, ככה, אני... בכמה חודשים האחרונים מסיימת את תפקידי גם כרכזת נוער במחולה. ולמה אני אומרת את זה? כי הנוער המדהים שלנו, נוער מחולה, ככה מכיתה ז' עד י' ג' אפשר להגיד, וגם אחרי צבא, לקחו פה את כל המכלול הזה שטיילנו בו ורצו להנגיש אותו גם למטיילים ולקהל. אז כפי שראיתם במרפסת התצפית, הברזלים והעמודים וכל המכלול הזה, זה הכל מהתוכניות עד ה... איך אומרים? הסנטימטרים והביצוע, זה הכל הם. אנחנו נעבור עכשיו בשביל של עוד כמה פרויקטים שהם עשו. מולנו אנחנו רואים את התצפית שהיא יפהפייה, יושבת על מיכל מים, שככה אפשר לפתוח, להשתכשך, כי אין לנו לפחות בור מים, אז לפחות יהיה משהו שככה יהיה אפשר להתרענן. תצפית יפהפייה שממש הכל הם עשו. הדגל היפה והניסה הזה שסיימו לבנות אותו ביום הזיכרון. עשינו פה ריצה לזכר סלעית ביום הזיכרון ורצים לזכרה, ובסיום הריצה היפהפייה הזאת ככה הם הניפו ועשו פה עבודה יפהפייה של הדגל ומהתורן ועד כל מה שאתם רואים פה מסביב. אז זה באמת שפו גדול להם, לראות ככה כוחות של נוער שבאים, פועלים ועושים. הגן שנעבור בו, העצים מימין ומשמאל, זה ניטל לזכר אסתר אורגן השנה, ממש לפני כמה חודשים. אתם מוזמנים ככה לבוא וליהנות. אנחנו מסיימים בתצפית אחרונה בדברים של יעקב, ככה סיפור אישי שלו מהאזור כאן, ואולי נצליח ככה לפגוש את דוד שיכבד אתכם בתמרים, ומי שירצה לרכוש ממנו אז בשמחה. תמרים מאוד מיוחדים, תמרי סוכריות ככה קוראים להם, הוא ידבר איתכם על זה בהמשך. אני מקווה שנספיק לתפוס אותו, ואחר כך לרחמים. אני אומר שום דבר, מכל הנוף מסדמות עד הקבור לא עמדת בכלום, מה אנחנו רואים פה? כן, אז זה בשמחה למטה בתצפית. Thank you.
הדרומי, דרום מערב והמערבי שלנו. שימו לב, דיברנו בבוקר, פתחנו בזה שבעצם הבקעה בנויה לנו מירידה של הרי השומרון, מורדות הרי השומרון. הרי השומרון, אנחנו רואים אותה ממש כאן. יש לנו פה את חלק משלוחת הר בזק, ממש הקרוב אלינו, הניסה רס רמלי, רמלי, ככה קוראים לו. ואחריו מצד שמאל אנחנו רואים את הר ג'דיר. מי שככה מצלצל, יש לנו את התמון, יש לנו את הג'דיר, אנחנו רואים אותם מאוד מאוד יפה מהר כביר. ואם יכלנו לעלות מטוס וככה לרדת דרומה יותר, היינו רואים את המפתח של נחל תרצה וכל השאר. מכיוון מערב אנחנו יכולים לראות את ממש, סליחה, צפון מערב, אם נדייק. כן, אני הולכת ככה בצדדים. אז צד שמאל שלי אנחנו רואים ממש משתפר לנו מעלינו עם האנטנה את, אבל מה, איזה רכס? הגלבוע, יפה מאוד. אז אנחנו רואים את מלכישוע. מלכישוע. ומרב, אנחנו נראה אותה עוד מהצד שלנו. המצפה, רואים אותה מאוד מאוד יפה. ומי שמסתכל בקו ישר אליי, תנסו להתמקד, אנחנו רואים את הטורבינות. אנחנו רואים את הטורבינות ישר אליי מסתובבות. ראיתם, הצלחנו לתפוס טורבינות בהר הכי רחוק ישר אליי. לא הצליחו להסביר לי לפני כמה שנים לאן להגיע? זה פקוק, לא... מי לא הצליח? לא יודע, שאלתי בן חולה, שאלתי... כן, זה פקוק. ולדעתי זה לא מעיין, אתה לא תלחמד, זה לא תלחמד. כן, כן.